בעזרת השם נמשיך, היום נגמור תורה ד' שהתחלנו כבר, אנחנו יודעים זה כמה שבועות. נזכיר בקצרה את מה שסיימנו בפעם שעברה בתורה ד'. רבנו אומר שעיקר התיקון של האדם בעולם הזה זה על ידי התקרבות לצדיקים, וצריך לדעת בזה כלל ויסוד גדול. זה לא חידוש של רבנו, גם לא של הבעל שם טוב, שעיקר תיקון האדם זה על ידי התקרבות לצדיקים, כי באמת ככה הדבר היה מימות עולם. מבריאת העולם, למעשה, הקדוש ברוך הוא הכין את הדרך לתיקון, אין פרטי ואין כללי, על ידי הצדיקים. ובכל דור ודור אנחנו יכולים לראות את זה, ואחד הדוגמאות הכי בולטות לדבר זה, שבשעה שעם ישראל היו במצרים, בגלות מצרים, והיו בגלות דעת גדולה מאוד, והקדוש ברוך הוא התגלה למשה רבנו בסנה. אז משה רבנו מהענבה שלו טען טענות שונות, כמו שאנחנו יודעים, תשלח את פנחס, תשלח את אהרון, הציע לקדוש ברוך הוא כל מיני הצעות איך לגאול את עם ישראל שלא על ידו. מהענבה של משה לא הרגיש שהוא ראוי לזה. אז כתוב במדרש שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אם אתה לא הולך לגאול אותם, אין מי שיגאל אותם. זה הבחינה של הצדיק. הבחינה של בכל דור ודור, זה מובא הרבה בספרים הקדושים, יש צדיקים, ובפרט יש צדיק אחד, שהוא עוסק בתיקון שלנו. ברגע שאנחנו זוכים להתקרב אליו, אז עיקר הסיוע, ואנחנו צריכים הרבה סיוע, בגלל שבעולם הזה יש קשיים, יש התמודדויות מאוד גדולות. אין בלבולי הדעת, אין בלבולי הלב, יש הרבה התמודדויות בעולם הזה. רבנו ארי כותב בספר שיקרא שער רוח הקודש, שעיקר הסיוע לאדם זה על ידי הצדיק. אמנם יש עוד מסעים, אבל העיקר הסיוע זה על ידי הצדיק. וכמו שאנחנו רואים, עם ישראל היה במ"ט שערי טומאה במצרים, ואלו ואלה עובדי עבודה זרה, היו שקועים מאוד מאוד בכל תרבות ומציאות מצרים, וברגע שמשה רבנו הגיע, תוך שנה הם כבר קיבלו את התורה. זאת אומרת, הוציא אותם ממצרים, הביא אותם למקום רוחני מאוד גבוה. מעובה בספרים הקדושים, אנחנו בעזרת השם אנחנו נעמוד על הנקודה הזאת, מעובה בספרים הקדושים, שהעיקר הסיוע שהקדוש ברוך הוא מכין לאדם, זה על ידי הצדיקים, שהם עוזרים לנו. אז פה בתורה רבנו אומר, שיש שלוש בחינות בהתקרבות לצדיקים, ועל ידי השלוש בחינות האלה, אדם יכול להינצל מכל מה שהוא צריך להינצל בעולם הזה, ולהגיע לתיקון שלו. הבחינה הראשונה, רבנו אומר, כשרואה פני הצדיק. ודיברנו על זה כבר כמה פעמים, דיברנו מה זה, איך מקיימים ראיית פני הצדיק היום. אם זה כשאדם נמצא בציון, ראיית הציון זה נקרא ראיית פני הצדיק. כל ציון של צדיק גדול, של רבי שמעון במירון, של יוסף הצדיק, של האבות, ובפרט של רבנו שהוא גילה את כל הדרך הזאת. זה בחינה אחת. בחינה שנייה זה לתת צדקה לצדיק, ופשטות, נתינת צדקה לצדיק זה, הכוונה היא, שאדם עוזר להפצה, להאיר את האור של הצדיק בעולם, זה נקרא בחינה של צדקה לצדיק, והבחינה השלישית זה וידוי דברים, לפני תלמיד חכם. על הנקודה הזאת התעכבנו קצת, דיברנו איך מקיימים וידוי דברים לפני תלמיד חכם, כי בפשטות היום אין הכוונה כפשוטו לבוא לחפש תלמיד חכם ולהתוודות לפניו, בכלל שזה הצדיק חכם שרבן אומר פה זה צדיק האמת, וזה מאוד קשה לקיים את זה בפשטות כך, אבל אמרנו שעצם העובדה שאדם עושה וידוי דברים, זה תשובה, אדם מתבונן, מה הוא צריך לתקן, וכל זה בהתקשרות עם הצדיק, ברגע שאדם מקושר עם הצדיק, על ידי זה מתקיים התיקון של וידוי דברים לפני תלמיד חכם. בפעם שעברה, אמרנו שיש פה איזה קושייה. עכשיו קצת נעמוד על השאלה הזאת. כי רבנו אומר שעל ידי ראיית פני הצדיק ועל ידי צדקה לצדיק, אדם מתקן את הכל. כל מה שאדם צריך לתקן במידות, בתאוות, הכל הוא מתקן על ידי ראיית פני הצדיק וצדקה לצדיק. אז לכאורה מיד מתעוררת השאלה. אם כך, למה צריך עוד דבר? למה צריך גם וידוי דברים לפני תלמיד חכם? לכאורה, לפי מה שרבנו בעצמו אומר, על ידי ראיית פני הצדיק, צדקה לצדיק, תיקנו את הכל, אז למה צריך עוד דבר? למה צריך עוד דבר? אז רבנו עומד על הנקודה הזאת, ורבנו אומר שעל ידי שאדם עושה וידוי דברים לפני תלמיד חכם, על ידי זה
הצדיק מדריך אותו בדרך ישר לפי שורש לשמתו. וזה נקודה מאוד מאוד עמוקה שצריך להתבונן בה קצת. רבנו אומר, אף על פי שהאדם, יכול להיות שהאדם באמת זכה לתקן את הכל. מה הכוונה? כל המידות, כל התאוות, אין לו עבירות, עשה תשובה על העבירות שלו, אולי הוא כזה צדיק שמעולם לא היה לו עבירות, היה פעם כזה דבר. לא בדור שלנו, אבל פעם היה כזה דבר. על כל פנים, עשה תשובה על הכל, באמת הבן אדם מתוקן. עם כל זה, עדיין האדם יכול לטעות וליפול הרבה מאוד. למה? מכיוון שלכל אדם, לכל אחד מאיתנו, כל נשמה יהודית שבא לעולם הזה, יש לה תיקון פרטי ומיוחד שאין לאף אחד אחר. זה מובא הרבה בספרים. שאנחנו נשלחנו לעולם הזה בשליחות. כמו שכתוב, שלעתיד לבוא, כל אדם יגיד, או חזל אומרים, מה תשיב לשולחך דבר? שלחו אותך. הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם הזה, לעשות פה איזושהי עבודה. עד שהאדם לא יודע, ולא מדריכים אותו ומכוונים אותו, בדרך הפרטית והמיוחדת שלו, עדיין, אפילו שאדם כבר תיקן את הכל, עדיין האדם יכול לטעות. מצד מה? למה שהוא יטעה? כי כל עוד האדם לא נמצא בנקודה המיוחדת, הפרטית והמיוחדת שלו, היצר הרע עדיין יכול מאוד מאוד להכשיל את האדם. ואפילו שאדם כבר מתוקן לגמרי. אם אדם עדיין לא יודע את הדרך הפרטית והמיוחדת שלו, היצר הרע יכול להכשיל אותו. פה מתעוררת קושייה גדולה מאוד. היו דורות שהיו צדיקים, שהיינו באים אליהם, אם היינו חיים באותו הדור, רבנו הארי הקדוש, הבעל שם טוב, ועוד צדיקים שיודעים, היינו באים אליהם, היו אומרים, מיד היו אומרים לאדם, בדיוק מה הוא צריך לעשות בעולם הזה. היום בדור שלנו, זה מאוד מאוד לא מצוי. אמנם, לא שזה אין כזה דבר, מן הסתם יש כזה דבר, אבל מאוד מאוד קשה, בוודאי לכלל הציבור, לכלל עם ישראל, מאוד קשה להגיע לבחינה הזאת. אז כמעט, מרובנו, רוב עם ישראל היום לא יכולים לבוא לצדיק כמו הבעל שם טוב, כמו רבנו, כמו רבנו הארי הקדוש, לקבל בדיוק א', ב', ג', ד', זה התיקון שלך. אז פה מתעורר את השאלה, למה יגרה חלקנו? למה שאנחנו גם לא נזכה, אם יש כזה דבר, ואנחנו רוצים להגיע לתיקון שלנו, אז למה יגרה חלקנו? זו שאלה גדולה שמתעוררת. יש הרבה מאוד סיפורים, רבנו חיים ויטל מספר שיום אחד, רבו, שזה היה רבנו הארי, אמר לו, יש איזה יהודי בחוץ לארץ שהוא בדרך אליי. עוד יומיים הוא יגיע לפה לצפת, הוא רוצה לשאול אותי שאלות. שאל אותו, רבנו חיים ויטל, מאיפה אתה יודע? הוא אמר לו, הנשמה שלו כבר באה וסיפרה לי. היא כבר סיפרה לי את כל הסיפור שלו. הוא יבוא, ישר יגיד לו, לא יצטרך לספר לי כלום. ישר אני אגיד לו כבר מה הוא צריך לעשות בעולם. יש כזה דבר, רואים שהיו כאלה דברים בעם ישראל, למה יגרה חלקנו? למה שאנחנו לא נזכה לזה? פה רבנו, אומר רבי נתן, פה רבנו מגלה לנו סוד מאוד גדול. אמנם מצד אחד אין לנו את מה שהיה בדורות הקודמים, אבל צריך לדעת שמצד שני יש לנו מעלה יותר גדולה. ומה זה? רבנו אומר, על ידי וידוי דברים לפני הצדיק, שזה בעצם כמו שאמרנו, זה עצם העובדה שאדם עושה תשובה, מתבונן מה הוא צריך לתקן, מתבונן בעבר שלו, מתחרט על מה שצריך להתחרט, ועושה את כל זה בהתקשרות עם הצדיק, אומר רבי נתן, רבנו אמר לנו הבטחה עצומה ונוראית. רבנו אמר, אני הוליך אותך כל אחד, אתה לא צריך לדעת. היום לא יגידו לבן אדם, תעשה א' ב' ג' ד'. תהיה בהתקשרות עם הצדיק ותעשה בידוי דברים, זה למעשה, הלכה למעשה, לקיים את זה ראש השנה ושעה התבודדות. עולים למעלה, אז הולכים להיות קורבן עולה. קורבן עולה זה הקורבן הכי גבוה, לעלות. זה לא לפי כל ההלכות. זה מצד אחד, קורבן עולה הוא הכי גבוה. אז ברגע שאנחנו זוכים להקיים את שתי הדברים האלה, שזה בידוי דברים, וזה התקשרות עם הצדיק, שזה שעה התבודדות, וראש השנה, למעשה יש לנו הבטחה, הבטחה עצומה ונוראית. רבנו אמר, אני מוליך אותך לפי שורש נשמתך. אני אביא אותך, אני כבר ידאג שתבוא לתיקון שלך. ועד כדי כך שרבנו אומר לשון כזאת, כתוב בחיי מוהר"ן, רבנו אומר לשון מאוד חזקה. זה אומר רבנו ככה לשון של רבנו. מובטח אני אצל השם יתברך שאת זה לא יעשה לי. שיקח את אחד מהאנשי לפני שיגיע לכל התיקון שלו בעולם הזה. אז הרבה פעמים שואלים, אז איך זוכים להיות מאנשי הצדיק? באמת זה מאוד פשוט. הכי פשוט בעולם. תגיד לקדוש ברוך הוא שאתה רוצה להיות מאנשי הצדיק. רק תקפיד כל יום להזכיר לקדוש ברוך הוא שאתה רוצה להיות מאנשי הצדיק. כל יום אדם יגיד, אז הוא מאנשי הצדיק. כי הרצון שלנו הוא זה שמוביל אותנו.
אז זה מה שרבנו אומר. הבחינה השלישית היא, שזה הבידוי דברים לפני תלמיד חכם, שזה החשבון הנפש, ההתבודדות, היישוב הדעת, עם התקשרות עם הצדיק, אז רבנו אומר, מדריך אותו בדרך ישר לפי שורש נשמתו, הוא מוביל אותנו לפי שורש נשמתנו. בהמשך, רבנו אומר, אבל קודם שעשה את התיקון הזה, אף על פי שהיה אצל הצדיק, ונתן לו צדקה, וקיים ראיית פני הצדיק, ותיקן את כל המידות הלא טובות שלו, אם כל זה לא מובטח עדיין לאדם, שבאמת הוא, לא, הוא יכול להיכשל, ולא רק להיכשל, הוא יכול להיכשל בכישלונות גדולים מאוד. כי הכל צריך, בסופו של דבר, הכל חייב להביא אותנו לנקודה של חשבון הנפש, שזה בידוי דברים, וההתקשרות עם הצדיק. אחד הדוגמאות לדבר, זה היה בפרשת השבוע. פרשת השבוע, שקוראים פרשת קורח, זה נראה כפשוטו, קורח. החליט לחלוק על משה רבנו, היה לו יצרה גדול, חלק על משה רבנו, אבל באמת צריך לדעת שכל הסיפור של קורח זה אחד התמיות הגדולות ביותר, כי צריך לדעת מי זה היה קורח, מי היה קורח שחלק על משה רבנו, קורח היה אחד האנשים הכי גדולים בעם ישראל בדור של משה רבנו, כתוב גם בזוהר הקדוש פרשת תזריע, גם במדרש רבה בפרשת קורח, כתוב, אין לך גדול בכל הלוויים כקורח. איך קורח הגיע למצב הזה? בואו נראה מי היה קורח. אמרנו, דבר ראשון היה ראש הלוויים. ודזכור ששבט לוי לא היה בחטא העגל. לכן אומר רבי צדוק, בפרי צדיק על הפרשה, כל שבט לוי, מכיוון שהם לא היו בחטא העגל, היו מתוקנים בתאוות הגשמיות של העולם הזה לגמרי. לא היה לקורח שום תאווה מתאוות העולם הזה. זה דבר אחד. דבר שני, הוא היה בעל רוח הקודש. מדוע הוא זכה להיות בעל רוח הקודש? כתוב שהוא היה מנושאי הארון, וכל מי שהיה נושא את הארון, על עצם המצווה הזו זכה להיות בעל רוח הקודש. עוד דבר, כתוב בזוהר הקדוש, מה שכתוב שהיה ראש הלוויים, הוא היה צריך לתקן, יש שלושה ענפים כלליים שצריך לתקן אותם, שנקראים הקו הימני, השמאלי והאמצעי, שבפשטות זה נקרא חסד, גבורה והתפארת או הדעת. משה רבנו זה תיקון הדעת של עם ישראל. אז באותו הדור, ופשוט גם לכל הדורות, אבל בוודאי באותו הדור. הארון זה תיקון קו החסד. אומר הזוהר הקדוש, והארון הוא תיקון קו הגבורה. תיקון קו הגבורה. אז מי יותר, כל כך גדול קורח, מה ראה קורח לכזה שטות לחלוק על משה רבנו? מדוע הוא בכלל לא הגיע למצב שחלק על משה רבנו? ויתר על כן, במה הוא חלק בכלל על משה רבנו? מה הייתה המחלוקת בכלל של קורח על משה רבנו? הוא טוען כאלה טענות שנראות לכאורה טענות של שטות והבל. בית מלא את ספרים. פרשה אחת, שתי פרשיות במזוזה, שמע ישראל והיה עם שמוע, יפטרו את המזוזה. את כל המזוזה, את כל הבית מצוות מזוזה. בית מלא ספרים, לא יפטור את זה. לכאורה, מה זה קשור זה לזה בכלל? מה קשור כמה ספרים יש בבית למצוות מזוזה? זה כאלה טענות שטותיות, 250 ראשי סנהדראות, קורח הצליח להטעות אותם. לכן צריך לדעת, קורח טעה במקום רוחני מאוד מאוד גבוה, מאוד מאוד גבוה הוא טעה. הוא טעה בבחינות של השגות של, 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 של הגאולה. הוא חשב שהגיע כבר זמן הגאולה, קורח. באמת צריך להסביר את זה, אנחנו לא כרגע נעסוק בזה, כדי לא לסטות מהתורה. אבל קורח למעשה היה לו השגות והבנות שהגיע זמן הגאולה. ואז הוא טען כנגד משה רבנו, אתה מעכב את הגאולה. משה, אתה מעכב את הגאולה. שימו לב, מי להיות ראש הלוויים, ראש מתקן ענף הגבורות, בעל רוח הקודש, מתוקן בברית וכל בתאוות הגשמיות לגמרי, נפל לשאול תחתיות ממש. איך זה יכול להיות כזאת בחינה? איפה בעצם הייתה הטעות שלו? הטעות שלו הייתה בבידוי דברים לפני תלמיד חכם. באותו רגע שהוא הפריד את עצמו ממשה רבנו, אותו רגע שהפריד, וזה היה היצר הרע שלו, להפריד את עצמו ממשה רבנו. מדוע? הוא ראה את עצמו כל כך גדול, הוא באמת היה כל כך גדול, הוא אמר, כמה שמשה גדול, הוא לא יודע יותר ממני, ואני כבר משיג שהגיע זמן הגאולה ומשה רבנו מעכב את זה. אומר רבי צדוק, הכהן מלובלין, בספר פרי צדיק, ולמה לא חשבת לרגע שאולי אתה טועה, אולי אתה טועה בכל המחשבות שלך? הוא אומר שקורח אמר, הרי אני יודע שאין לי שום תאווה מתאוות העולם הזה, ואני יודע שאני בעל רוח הקודש. אם אני רואה שמשה טועה, בהכרח זה מרים לי את זה בראייה אמיתית מן השמיים. ככה מסביר, בהכרח. ו-250 ראשי סנהדראות, הוא הצליח להטעות בכל הסברות שלו, והיו לו סברות מאוד עמוקות. אומר הרבי מקומרנה, דבר נורא מאוד. קורח ראה שהגיע הזמן של גאולה ומשה רבנו מעכב את זה. לכן הוא לא התבטל אליו. אומר הקומרנה, ועוד כמה מפרשים כותבים את זה,
ובאמת, מה היה שם? למה הוא ראה את זה? הוא אומר, באמת הגיע הזמן. באמת היה עת רצון לגאולה. אבל מה היה, מה התנאי של הגאולה? שקורח התבטא למשה רבנו. אם תתבטא למשה רבנו, אם קורח היה מתבטא למשה רבנו, משה, קורח ואהרון ביחד היו יכולים להביא את הגאולה. אבל היצר הרע כל כך כתרג על זה, כדי למנוע את הדבר הזה, והצליח בדבר, הצליח בזה. מכאן רואים את הנקודה הזאת, שאדם לעולם לא יכול להיות בטוח בעולם הזה. וזה נאמר, זה נאמר על צדיקים הכי גדולים בכל הדורות. גם הם לא יכולים להיות בטוחים באמיתות הדרך שלהם. אצלנו ברוך השם יותר קל לנו לדעת שאנחנו לא יכולים להיות בטוחים, כי אנחנו יודעים איפה אנחנו נמצאים. כל אחד רואה איפה הוא נמצא. אז אין לנו כל כך את הניסיון הזה. אבל לפעמים האדם יכול לקבל איזה שיגעון. כי בדרך כלל זה הולך, יש נוסחה מתמטית. אני לא יודע אם למדו, מישהו פה למד פעם מתמטיקה? פה אני יודע שבחולון, זה, מכיתה היא כבר לא משתתפים בשיעורים. אז, לא, אז אני אגיד לכם, זה נוסחה שבכיתה ו', הרוב כנראה לא היו בשיעורים האלה. זה נוסחה מתמטית ברוחניות. יומיים הולך לאדם טוב, הוא כבר צדיק. שלושה ימים הוא הצדיק של השכונה. ארבעה ימים של כל העיר. זה משוואה מתמטית. שמונה ימים רצוף, הולך לו טוב, אשרי הדור שהוא עוסק בתיקולו. וגם אני לא אגלה את זה לכולם, כדי שלא כולם ידעו את זה. זה משמיים רוצים שאני אהיה נסתר, שאני אהיה מהצדיקים הנסתרים. צריך לדעת שהמשוואה המתמטית הזאת מאוד מדויקת. אין פספוס, שמנו לב, עם השנים, אין פספוס במשוואה הזאת. אדם הולך לו כמה ימים טוב, הוא בטוח בזה. עם כל זה, תמיד צריך לזכור. אדם תמיד צריך לזכור, אני כל רגע ורגע יכול לטעות את הטעויות הכי גדולות בעולם. כמו שאנחנו רואים במעשה של קורח. איך ניצלים מזה? זה הרבה שואלים את זה, בדיוק בפרשה שלנו, בפרשת קורח. איך ניצלים מזה? ניצלים מזה על ידי שאדם, קודם כל, יודע, אני יכול לטעות את הטעויות הכי גדולות. אני אראה את האמת הכי גדולה מול העיניים שלי, שאי אפשר לטעות בה. הנה, אני רואה את המציאות. אני רואה את המציאות, ובוודאי שצריך כך להגיב על המציאות הזאת, ועם כל זה, מה שאתה רואה בעיניים זה סרט, זה ההפקה של הוליווד, כי היצר הרע זה אחד הבמאים הגדולים. לא, סליחה, מחילה, פגעתי בכבודו. הבמאי של הוליווד בכל הדורות, הוא מקבל את הפרס של הבמאי בכל הדורות של הוליווד. אין מי שיכול לעשות כאלה סרטים, להראות לך שזה האמת המוחלטת ביותר, והוא מראה לך שקר גמור, היצר הרע. יש לו רשות ויש לו כוח להראות לאדם, להטעות את האדם בטעויות הכי גדולות בעולם. והוא רואה את זה מול העיניים. האדם יראה מציאות מוחלטת מול העיניים. הוא יהיה בטוח בזה. מישהו אמר לי, תשמע, אתה מגזים. הוא לא יכול עד כדי כך. אמרתי לו, בסדר, בוא נבדוק. אתה אומר שאני מגזים, בוא נבדוק. אמרתי לו, היצר הרע מראה י' ז' בתמוז. זה עוד כמה ימים. י' ז' בתמוז. מה זה י' ז' בתמוז? יום הגאולה. י' ז' בתמוז זה היה צריך להיות יום הגאולה. מדוע? כי ביום הזה משה רבנו ירד עם הלוחות הראשונים. אילו לא היה חטא העגל, אם לא היה את חטא העגל, מה היה קורה? בפשטות. משה רבנו היה נותן את הלוחות לעם ישראל, אם לא היה את חטא העגל, היה מגיע מיד תיקון העולם. באותו שנה עם ישראל היה נכנס לארץ ישראל, ומגיע התיקון של העולם. חטא העגל בעצם מנע את זה ועיכב את הדבר הזה. כדי שהיצר נלחם בזה, מה הוא יראה? לכל עם ישראל, 60 ריבו גברים מעל גיל 20. זאת אומרת, יחד עם הילדים ואנשים, זה למעלה ממיליונים, זה כמה מיליונים של אנשים, כל עם ישראל במדבר, הוא הפך את כל השמיים למסך, והוא מראה להם סרט. זה לא אחד, לא שתיים רואים את זה. כל עם ישראל רואה את זה, הלוויה של משה רבנו בשמיים. הוא מראה להם שהמלאכים הולכים ובוכים בשמיים על משה רבנו. באותו שעה שהם ראו את כל המראה הזה, איפה היה משה רבנו? מה עשה משה רבנו באותה שעה? למד תורה אצל הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לימד את התורה. שימו לב איזה חוצפה, איזה כוח יש לו להטעות את האדם. אם כך, מה העצה שלנו? מה אנחנו יכולים לעשות כנגד זה? זה מה שרבנו אומר, וידוי דברים לפני תמיד חכם. אף פעם אל תעזוב את הצדיק, ואל תעזוב אף פעם את הנקודה של הידיעה. אני יכול כל רגע ורגע לטעות בטעויות הכי גדולות. תמיד האדם צריך להחזיק בנקודה הזאת. ברגע שאדם יודע את זה, שאדם יודע את הנקודה הזאת, זה כתוב הרבה, על הפרשה של קורח, זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, משמיים שומרים את האדם. זה השמירה שלנו, למעשה על ידי כך שומרים את האדם. אז זה מה שרבנו אומר, ועל ידי וידוי דברים והתקשרות עם הצדיק,
הצדיק מפריש לו דרך לפי שורש נשמתו. ובכל פעם שבא אצל הצדיק, הוא מספר לפניו כל ליבו, והצדיק הוא בבחינת עין, כמו שכתוב, החוכמה מעין תימצא. ועל ידי זה אתה נכלל באין סוף. כי בכל, תחזיר את המלכות לאין סוף, שהוא רצון שבכל הרצונות. כי המלכות הוא בחינת אותיות הדיבורים, וכל עוד ואות מלובש בה רצון השם יתברך, שרצון השם יתברך היה שזאת האות תהיה לתמונה כזאת, ואות אחרת תהיה לתמונה כזאת. נמצא שהרצונות, היינו תמונות האותיות, הם התגלות מלכותו, והכל נמשכים מנקודה פנימית שנקראת נקודת העין, שזה נקרא הרצונות, הרצון שברצונות, ראווה דראווין. ועל ידי שאדם בא לתלמיד חכם, על ידי זה התלמיד חכם כל פעם מוליך אותו ומחזיר אותו אל הרצון שברצונות, אל העין, אל האינסוף. זה, עכשיו קצת נדבר על זה, כי זה מאוד, כפסקה מאוד לא פשוטה מה שרבנו, מה שרבנו אומר פה. הדבר הראשון שרבנו אומר, שהצדיק הוא בבחינת החוכמה מעין תימצא. וזה קצת צריך להסביר מה הכוונה, מה רבנו מתכוון, שהתלמיד חכם, הצדיק האמת הוא בבחינת החוכמה מעין תימצא. יש מדרגה של צדיקים מאוד גדולים, שהם בחינת חכמי התורה. אנחנו רואים, גם רבנו משתמש בלשון הזאת, ועשה כל הדורות. הגמרא שואלת, מן מלכי, מי מולך? רבנן. זאת אומרת, בעצם התורה היא מנהיגה את העולם. התלמידי חכמים, ככל שהם יותר זוכים ללמוד את התורה, לדעת, להתקלל בתורה, על ידי זה בעצם הם מנהיגים את העולם. כי צריך לדעת, בעצם הנהגת העולם היא נעשית לגמרי על ידי התורה. הדבר היחידי שבאמת מנהיג את העולם זה התורה. מה שאנחנו רואים למשל שפוטין וטראמפ רבים, או זה שולח טיל על זה וזה שולח טיל על זה, זה כבר המלבושים של דברים פנימיים אחרים לגמרי. מה שמנהיג באמת את העולם, לא רק את העולם של בני אדם, את המדינות, נשיאים, כי זה כבר כתוב, לב מלאכים ורוזנים ביד השם, זה ודאי שזה ביד השם. אבל אפילו הטבע מונהג לגמרי על ידי, על ידי התורה. איך שאנחנו לומדים תורה, ככה הטבע מונהג. דוגמה, ניתן דוגמה שקצת נסביר את הדבר הזה. לפני כמה חודשים הזכרנו שאלה, שאלה ששאלו את אחד מגדולי הפוסקים של הדור שלנו, בא אליו תלמיד חכם, זה היה לפני פסח, ושאל אותו שאלה. הוא שאל אותו, יש לי חמץ בחצר, אני צריך לבאר את החמץ הזה או לא צריך לבאר את החמץ הזה? אמר לו, הפוסק אמר לו, אתה יודע, כתוב את זה, זה ששאל אותו גם יודע תורה, תלמיד חכם, שאל את הפוסק. אז אמר לו, אתה יודע מה שכתוב בגמרא בשולחן ערוך, שלא צריך לבאר חמץ בחצר, למה לא? כתוב בגמרא שהציפורים אוכלים את זה, אתה לא צריך לבאר את זה. אמר לו, תלמיד חכם, לפוסק, אמר לו, כן, אני יודע את זה. אבל אני יודע שכתוב בגמרא בירושלמי, כתוב שהציפורים לא אוכלים מאנשים קמצנים. והתלמיד חכם אומר לפוסק, אומר, תראה, אני מתוודא, אני אומר, וידוי דברי לפני תלמיד חכם. אומר, אני אומר את האמת, אני קמצן, לא זכיתי, אני רוצה לתקן את המידה הזאת, אבל אני קמצן, ואני יודע שאני קמצן. אז הציפורים לא ירצו לאכול את החמץ שלי, אולי אני צריך לבאר את החמץ. זו שאלה קשה, הוא שאל אותו. לא איזו תשובה נפלאה הוא ענה לו. אמר לו, נכון, אתה צודק. בירושלמי כתוב שהציפורים לא אוכלים, חמץ, לא אוכלים מאדם קמצן. נכון, אתה צודק. אמר לו, ותראה, זה נכון כל השנה. בערב פסח כתוב בגמרא שהציפורים אוכלים את החמץ בחצר, הם חייבים לאכול את החמץ שבחצרות. כל מה שיש להם בחירה לאכול מקמצן או לא קמצן, זה כל השנה. ערב פסח יש הלכה, יש הלכה לציפורים. הם חייבים לאכול את החמץ שלנו שיש בחצרות. אז הוא אמר לו, תדע לך, זה מה שכתוב בירושלמי שהם לא אוכלים מקמצן, זה נכון כל השנה, זה לא קשור לערב פסח. בערב פסח הם חייבים. יוצאת בת קול, כי כתוב בגמרא, יוצאת בת קול לציפורים, ואומרים לציפורים, תאכלו את החמץ של היהודים בערב פסח שנמצא בחצרות שלהם. אז כל הציפורים באים לאכול את זה. אנחנו אמרנו את זה בחיוך, אבל זה ככה כפשוטו. הם מקיימים את התורה. מה שפוסקים, ומה שאנחנו, איך שלומדים פה את התורה, ככה כל העולמות צריכים לקיים את ההלכה הזאת. שואלים פה, את החכמים פה, פה שואלים אותם איך להתנהג, איך פוסקים את ההלכה, ואז פוסקים את ההלכה הזאת בכל העולמות, בכל הבריאה צריכה להתנהג על פי זה. אחרי שראיתי את הדבר הזה, אולי נזכיר עוד מקרה, שגם הזכרנו את זה בעבר, זה חידוש גדול מאוד של הרב מבריסק. יש הלכה, אדם נפל
במקום של, זה נקרא מים שאין להם סוף. זה גמרא במסכת יבמות. מה הכוונה? מים שאין להם סוף. הוא נפל מאונייה, ובמקום שהוא נפל, לא רואים בשום צד את היבשה. בשום צד לא רואים את היבשה. זה נקרא מים שאין להם סוף. זה לשון, לשון בגמרא, לשון של החזל. לא רואים בשום מקום. הגמרא דנה שם, האם אשתו מותרת או אסורה? הכוונה, מה הכוונה אם היא מותרת או אסורה? אם אנחנו קובעים בוודאות שהוא מת, אז היא מותרת, היא אלמנה. אם ספק, מספק, אתה לא יכול להתיר אישה נשואה, אז אשתו אסורה. הכוונה, היא צריכה לחכות לראות, הוא יצא או לא יצא. הגמרא דנה בזה, אמרו חכמים, אשתו אסורה. ככה קבעו, זה ההלכה, אשתו אסורה. מה זאת אומרת אשתו אסורה? לא, ודאי הוא מת. ספר את הגמרא מעשה שהיה, כמה זמן אחרי זה, אדם נפל במקום כזה ויצא לחוף. אמר רבי עקיבא, בוא ראה כמה גדולים דברי חכמים שאמרו, מים שאין להם סוף, אשתו אסורה. כלומר, לא ודאי הוא מת. אז בדרך כלל שלומדים את הגמרא, מה מבינים? שרבי עקיבא שיבח את החכמים, מה הכוונה שיבח את החכמים? מה, תראה איזה חכמים הם, שהם ידעו שאדם יכול להינצל במצב כזה. נכון? ככה אנחנו לומדים את זה בפשטות. אומר הרב מבריס, יש עוד פירוש לגמרא. אמירס אומר שחכמים אמרו שאשתו אסורה ובזה שהם פסקו להלכה שאשתו אסורה בזה אפשרו בשמיים להציל בן אדם שנפל במקום כזה אבל אם הם היו אומרים שאשתו מותרת אי אפשר היה להציל בן אדם שנפל במקום כזה וזה בורא כמה דברי גדולי חכמים ככה רבי בריס מפרש שאמר רבי עקיבא תראה כמה גדולים דברי חכמים שפסקו בשמיים להציל בן אדם שנופל במצב כזה אז כל זה אנחנו רואים רואים שהתורה למעשה היא מנהיגה את העולמות. אחרי שראיתי את כל הדברי, את כל הדברים האלה, עוד כמה ראיות יש לדבר הזה, לא נאריך בזה עכשיו, זאת אומרת, איך שאנחנו לומדים הלכה פה, ככה מנהיגים את העולם, נכון? ככה מנהיגים את העולם. אמרתי מכאן שיש חיוב מאוד גדול לכל מי שהיה בראש השנה אצל רבנו. מכאן אנחנו מחויבים מאוד ללמוד איזה תורה ודיבור של רבנו, אין שום ייאוש בעולם כלל. ברגע שאנחנו נלמד ונקבע שאין שום ייאוש, אז ממילא בשמיים יניגו את העולם שאין שום ייאוש, יצילו הרבה יהודים מהייאוש בדבר הזה. כי כל הייאוש זה לא דבר אמיתי, זה מדמה של היצר הרע, שהוא מראה לאדם כאילו יש ייאוש. ברגע שאנחנו נלמד ונקבע להלכה שאין ייאוש, אז הקדוש ברוך הוא יעזור לנו ולאחרים לראות שבאמת אין ייאוש. אז התורה היא למעשה מנהיגה. אז החוכמה למעשה זה התלמידי חכמים, זה המנהיגים של עם ישראל. אז זה בפשטות, זה בפשטות ההנהגה, זה הצדיק, ההנהגה של עם ישראל. אבל פה רבנו מרמז לנו רמז גדול מאוד, שהצדיק הוא בבחינת החוכמה מאין תימצא. מכאן אנחנו לומדים שיש מדרגה יותר גבוהה מהחכם. מה זה המדרגה יותר גבוהה מהחכם? עין. יש מדרגה שנקראת עין, שהיא יותר גבוהה ממדרגת החכם. אף על פי שחכמי התורה הם מנהיגים וצדיקי הדור, עם כל זה, גם הם צריכים לקבל מצדיק אחד כזה שהוא נקרא עין, שהוא בבחינה, וכל החוכמה שלהם זה מבחינת הצדיק שהוא עין. אבל זה צריך להבין, מה הכוונה? מה זאת אומרת? מה זה הצדיק הזה שנקרא עין? מה הנקודה שהוא צריך, מה יש לו שאין לאחרים? בסתובב גם הוא חכם גדול מאוד. אז מה זה נקרא שהוא לא במדרגת החוכמה, הוא במדרגת העין? הצדיק במדרגת החוכמה הוא באמת לומד תורה, מוסר את הנפש על לימוד התורה, הוא לומד תורה לשמה, לשם שמיים, באמת, צדיק אמיתי. עם כל זה, במדרגת החוכמה, יש לצדיק הרגש, אפילו דק, כל אחד לפי מדרגתו, שעדיין מי הלומד תורה ומי החכם? תלמיד חכם, הנה הוא מוסר את הנפש על לימוד התורה, ואחרי שנים של מסירות נפש על התורה, אז הוא אומר, נכון, הקדוש ברוך הוא עזר לי וסייע לי, אבל עם כל זה, עדיין, אחרי הכל, מסרתי את הנפש. ואז הוא מרגיש שהחוכמה זה חלק ממנו. זה בחינה עצמית. אומר בעל התניא, שפה זה נמצא הבירור של כל העולמות, נמצאים בדיוק בנקודה הזאת. שהחוכמה, כתוב בספרי המקובלים, שהחוכמה נקראת חוכמה סתימה. סתומה. מה הכוונה חוכמה סתומה? יש לזה כמה פירושים. אחד הפירושים שהחוכמה סתומה, סתום מעינינו, נסתר מעינינו שבעצם החוכמה לא שלנו. של מי החוכמה? החוכמה שזה של הקדוש ברוך הוא, רק הוא משפיע לנו. כמו שהנביא, מה ההבדל בין חכם לנביא? הנביא שומע שהקדוש ברוך הוא אומר לו, תעשה א' ב' ג' או תדע א' ב' ג', לך תגיד א' ב' ג'. הוא רואה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, החכם יש לו הרגשה,
הרגשה דקה, אבל יש לו הרגשה פנימית שהוא החכם וממנו החוכמה. העבודה של בחינת עין זה לבטל את המסך הדק הזה. לבטל את המסך הדק הזה שגם הבחינה של כל מה שיש לי, הכל זה רק ממנו. לכאורה זה דבר דק. רק לבטל את זה שאני מרגיש שזה ממני וזה לא ממנו. אבל באמת כל העולמות עומדים בדיוק על הנקודה הזאת. כמה קשה לבטל אצל האדם, כמה קשה לאדם לבטל בתוכו את הבחינה של האחיזה, ההרגשה הזאת שזה באמת ממני. ובאמת למה זה כל כך קשה? כי זה בריאת העולם. בריאת העולם, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו שנרגיש את העצמיות שלנו. ולבטל את העצמיות, זאת אומרת זה לבטל ולא לבטל, זה נקרא מתי ולא מתי. כי מצד אחד באמת האדם נפרד, ומצד שני, מיד בתוך הנפרדות, להשיג ולהרגיש ולהפנים בתוכנו שכל מה שיש לנו זה רק הוא, ומיד לחזור לנפרדות. זה נקרא מתי ולא מתי. וזה, יש צדיקים, אלה הצדיקים היחידים בדורות, שהם ביטלו לגמרי גם את הנקודה הזאת של העני, הדקה הזאת, והפכו עני לעין. ברגע שהם הפכו עני לעין, הם לא אומרים על עצמם שיש להם, הם לא חכמים. מי חכם? הקדוש ברוך הוא חכם. והוא נותן לי מהחוכמה שלו. ככה הם חיים ומרגישים את זה. אומר רבנו, הצדיק שמתקן את נשמות ישראל, שלפניו אפשר לעשות וידוי דברים, והוא מפלס דרך לפי שורש נשמתנו, אז רבנו אומר, הוא בבחינת משה, הוא בבחינת עין, הוא בבחינת החוכמה מהעין תימצא. פה רבנו מלמד אותנו את היסוד הגדול הזה, שכדי לזכות, באמת להיות המנהיג של עם ישראל, ולהדריך את כל עם ישראל, אי אפשר רק על ידי בחינת החכם. החוכמה זה דבר גדול מאוד. לא, זה לא שבאים בטענה כלפי הצדיקים שהם חכמים. אין שום טענה כנגדם. רק צריך לדעת, זה לא הצדיק שעוסק בתיקון עם ישראל. הצדיק שעוסק בתיקון עם ישראל, זה הצדיק שזכה להשיג את הבחינת עין. שכל החוכמה שלו, זה בעצם מתנה של הקדוש ברוך הוא. כתוב בספרים הקדושים, שכדי להשיג את זה, צריך לדעת. זה 70 שנה זה ללמוד תורה, ואחר כך צריך ללכת עוד 140 שנה לבטל את ההרגשה שיש לנו ממה שהשגנו. זה מאוד מאוד קשה, אדם צריך לעבור הרבה ביטושים, הרבה ניסיונות, הרבה קשיים, הרבה ניסיונות והסתרת פנים מאוד מאוד גדולה כדי להגיע לנקודה הזאת. אומר פרי הארץ שהחכם נקרא תלמיד חכם, אבל הצדיק שהוא בבחינת עין הוא נקרא בחינת התם. וזה החכם והתם שבסיפורי מעשיות. כך כתוב. מדוע? כי התם הוא נקרא שהוא כל הזמן קרוב אצל המלך. כשאדם רחוק מהמלך, אז הוא צריך להתקיים בעולם הזה. הוא צריך שיהיה לו עבודה, פרנסה, כישרונות. אבל אדם שכל הזמן נמצא אצל המלך, הוא לא צריך את כל זה. למה הוא לא צריך את זה? כי הוא קרוב, הוא כל הזמן נמצא עם המלך. הוא יודע, הכל זה של המלך. אני צריך לאכול, המלך ייתן לי לאכול. אני צריך כסף. אני צריך לתת את הילדים, אני יחד עם המלך, המלך ייתן לי. זה בחינת התם, זה פרי הארץ כותב, זה בחינת התם שנמצא יחד עם המלך, וזה הבחינה של החוכמה מאין תימצא. ככל שהצדיק זוכה לבחינה הזאת, הוא בעצם יכול לגלות לנו את האור של הקדוש ברוך הוא בשלמות הכי גדולה. וזה מה שהתורה מעידה. והאיש משה ענב יותר מכל האדם על פני האדמה, שמכוח הענבה שלו, כי הוא, והרבן אומר פה, שהוא בחינת הצדיק שהוא בבחינת עין, הוא יכול להעביר את כל התורה לעם ישראל. הוא יעביר את כל התורה לעם ישראל, ולא יהיה לו הרגש עצמי, אפילו לא כחוט השערה. יש מדרש נורא מאוד, כתוב, 24 מיני מוקי שכין היו בירושלים. אתם יודעים מה זה מוקי שכין? היום ברוך השם שלא מצוי הדבר הזה. מוקי שכין זה פצעים בכל הגוף, מוצאים כל הזמן מוגלה ודם, ולא רק זה הבעיה, שמוצאים גם ריח מאוד לא טוב. זה אי אפשר להתקרב לאדם מוכה שכין. תראו לכם שלא יהיה לאף יהודי כזה דבר, שילך לאיראנים, למוחמד ילך שם שם, המוכה שכין. אבל תראו לכם בן אדם מוכה שכין, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, הוא כל הגוף שלו פצעים, הוא לא יכול להתקרב לאף אדם, כי דאודורנט לא עוזר. זה לא, ניסו דאודורנט, לא, זה לא עוזר שום דבר. הוא מסריח לגמרי, אי אפשר להתקרב אליו. בוא ננסה לחשוב, איך בן אדם מרגיש ככה? איזה שפלות אדם מרגיש במצב הזה. אומר המדרש ככה, 24 מיני מוקי שכין היו בירושלים, ודעתו של משה שפלה מכולם. זה כמעט אפשר להבין איך יכול להיות עד כדי כך, משה רבנו מרגיש את עצמו כל כך שפל.
לא שפל בדתו, הוא לא מעיז להתווכח עם אף אחד. מי הוא בכלל שידבר עם מישהו? ככה משה רבנו. הקדוש ברוך הוא אומר לו, משה, ככה אתה מרגיש? עכשיו אתה יכול לקבל את התורה ולתת את זה לעם ישראל לכל הדורות. אז זה הבחינה, זה הבחינה של הצדיק בבחינת עין. העבודה שלנו, אומר רבנו, בהמשך רבנו אומר, העבודה שלנו זה בשלוש בחינות, בעיקר. בעיקר בשלוש בחינות זה, כתוב בירמיהו פרק ת', אל יתעלה לחכם בחוכמתו, ולא העשיר באושרו, ולא הגיבור בגבורתו. זה מובא הרבה בספרים, ורבנו מביא את זה. שלא סתם ירמיהו הנביא נקט בשלוש הבחינות האלה. חכם, עשיר וגיבור. מה זה השלוש בחינות האלה? אלה השלוש בחינות שהכי גורמות לבן אדם גאווה בעולם הזה. ויותר מכולם זה החכם, לכן החכם מוזכר ראשון. החכם בחוכמתו, העשיר באושרו, והגיבור בגבורתו. כשאדם יש לו את המידות האלה, או אחד מהמידות האלה, או שניים או שלוש, זה מיד לאדם יש ניסיון עצום, עצום, מיד לאדם יש ניסיון עצום של גאווה, וזה מיד מוביל לגאווה, וצריך, הבן אומר, וצריך לשבור את מידת הגאווה בשלוש בחינות האלה. כשאדם זוכה לחוכמה, מיד יגיד לקדוש ברוך הוא, תודה שנתת לי את החוכמה. כשאדם זוכה לאושר, זה לא שלך, עשיר צריך לדעת, אתה פקיד בבנק, זה הכל. פקיד בבנק, פקיד בבנק, אתם יודעים כמה כסף עובר דרך הידיים שלו כל יום? יותר מכל העשירים של המדינה. אז הם, יש כאלה בנקים שיש פקידים בבנק, או איך זה נקרא? זה הפקיד שמקבל אנשים. יש פקידים שמעבירים ביום, עובר דרכם יותר ממיליון שקל או דולר דרך הידיים שלהם. זה נקרא אדם עשיר. אדם עשיר יודע, קיבלתי, אני צריך לתת. מה, בשביל אתה צריך כסף? מה, אתה רוצה לחסוך לעולם הבא? מה, אתה חושב ששם יכניסו אותך לגן עדן, ככל שיהיה לך פה הרבה כסף, יהיה לך פרוטקציה להיכנס לגן עדן? האמת היא שכן, אפשר לתת פרוטקציה להיכנס לגן עדן. מה? אפשר, אני יכול להוכיח לכם. זה צדקה. צדקה, בדיוק. זה החסכון, אין חסכון יותר טוב מזה. תיתן צדקה, תיכנס לגן עדן. זה הדרך הכי בטוחה, זה החסכון הכי טוב. אבל אנחנו יודעים איזה ניסיון יש לעשיר, כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה, זה ברוך השם, אני מניח שרוב האנשים פה אפילו לא הכירו את הניסיון הזה, אבל זה יצא לי להתקל קצת עם אנשים כאלה. צריך לדעת, זה שיגעון. אם אדם לא זוכה לשבור את זה, זה פשוט אור של שיגעון יורד על האדם. אדם נהיה, אדם מכסף יכול להיות משוגע. זה, איך שאתה מקבל כסף, ישר תיתן לפחות מעשר. אם לא חומש, לפחות מעשר. אל תחזיק אצלך את הכסף. אחרת אתה יכול להשתגע מזה. ראיתי כמה אנשים שהשתגעו מזה שהם קיבלו כסף. זה כזה אור של שיגעון יורד. אבל אם זוכים לשבר את זה, לשבר את זה על ידי הצדקה, והעיקר הזה, מה שרבנו אומר, על ידי התקרבות לצדיק, אז הצדיק יראה לך, זה לא שלך, תגיד לו תודה, שנתנו לך את זה. בסדר, תיקח מה שאתה צריך, לא צריך לחיות בעניות. תחיה איך שצריך, בצורה סבירה, מה? תאכל זהב, תאכל ליהלומים, אי אפשר לאכול זהב ויהלומים. אז תחלק, תיתן. אז בשלושת הבחינות האלה, גם בגבורה, גם בחוכמה, זה כל הזמן להעלות את זה אל הקדוש ברוך הוא, לדעת שזה מתנה מהקדוש ברוך הוא. אז זה עיקר העבודה שלנו, לשבור את הגאווה, זה בשלוש בחינות האלה, של החוכמה, עושר וגבורה, וככל שאדם זוכה לשבור את מידת הגאווה, צריך לדעת, הענווה, מידת הענווה, הבן אומר את זה בכמה מקומות, זה נקרא, הוא נכלל בחי החיים. מה הכוונה, על ידי הענווה אדם נכלל בחי החיים? אם נשים לב, בעצם, מה הבעיה הכי גדולה באמת שלנו בחיים? זה צריך לדעת, כל מה שקורה לנו מבחוץ, ובור השם, קורה הרבה דברים, לא זה הבעיה העיקרית. זה בעיות חיצוניות. מתי האדם נמצא בבעיה? האדם נמצא בבעיה כשהוא מתחיל לא להסתדר עם הנפש שלו. כשהוא מתחיל להיות עצוב, אין לו חיות, פתאום יש לו חרדות, יש לו פחדים, או אפילו לא עד כדי כך. סתם, פתאום אדם מגיע למצב, הוא מרגיש ירד חושך, והימש חושך, אין לו שום חיות, אין לו שום התעוררות, אין לו שום חשק לעשות שום דבר. באמת, אם נתבונן, זה האיסורים הכי גדולים. האיסורים הכי גדולים זה שברגע שנופל חשיכה על הנפש של האדם, אם האדם נמצא בחיות, בכוח, כלומר יש לו כוחות, יש לו התעוררות, יש לו בעיות. בדרך כלל יהודי יכול להתמודד עם כל הבעיות שיש. בחוץ, האדם יכול להתמודד עם הרבה מאוד בעיות. כל הבעיה זה כשנופל חשיכה פנימית על האדם,
שאדם אין לו חשק לעשות שום דבר, אין שום בעיה בחוץ, הוא כולו בבעיה. הוא הבעיה בעצמה. זה לא שיש בעיות מבחוץ. הוא בעצמו הבעיה. אחד הקשיים הגדולים של הדור שלנו, שאנחנו כל כך עוברים את הדבר הזה, כאלה בחינות חריפות אנחנו עוברים בבעיה הפנימית, שנופל עלינו, נופל עלינו חושך. אומר רבנו, בכמה תורות רבנו אומר את היסוד הזה, מה הכוונה שעל ידי מידת הענווה אדם נכלל בחי החיים? באין סוף, בחיות האלוקית. מה הכוונה? הכוונה לא יפסיק אצלך החיות, לא יפול עליך חושך. כפי מידת הענווה של האדם, האדם יהיה שמח. השמחה זה על ידי כמה שאדם זוכה לענווה. אתם יודעים, ילד בן 3.5 אין לו גאווה. יש לו הרבה שטויות בראש. הוא ילד, זה לא באשמה, לא אומרים את זה בטענה. הוא רק רוצה סוכריה, רוצה שוקולד, אל תיקח לו את המשחק, ואם הוא מתעצבן הוא יכול לריב עם כולם, ולפקוט אין סוף שעות. אבל דבר אחד, מדבר אחד הוא ניצל לילד. אתם יודעים מה הוא ניצל? גאווה, אין לו גאווה. עוד לא קיבל את השכל של גאווה, ילד, אז אין לו גאווה. שימו לב, רבנו אומר את זה, שימו לב, תינוק, ילד קטן, כל הזמן החיות שלו מתחדשת. עכשיו, ההורים שלו החליטו שהוא כבר אכל יותר מדי ארטיקים, זהו, אתה לא מקבל ארטיק, יש עוד אחד במקרר, אתה לא מקבל את זה. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל ילד בן 4.5, הוא יודע שיש ארטיק במקרר, ואתה לא רוצה לתת לו את זה. בשבילו אתה לא רוצה לתת. אז היה לי את זה לפני שבועיים. אז איזה תיאטרון היה לי בבית, דפק על הרצפה, על השולחנות, בחיות, אין סוף בחיות היה בבית. אז לא רצינו לתת לו, כבר אכל 7 ארטיקים, נגד 7 ספירות של העולם האצילות, כמה ארטיקים אתה עושה לאכול, אבל ילד לא יודע גבולות. בכה, איזה שעתיים לא הפסיק לבכות. אני כבר התחלתי לדאוג, אני לא יודע מה יקרה לו. 3 דקות אחרי זה, פתאום אני רואה אותו מתרוצץ בבית, משחק, שמח, צוחק, רב עם אחותו והכל. זה נקרא להתקלל בחי החיים. היה משבר, מיד חוזר לחיות. הבן אומר, דבר נפלא, תסתכל על ילד קטן, תראה איך החיות שלו מתחדשת. אין לו גאווה, החיות שלו מיד מתחדשת. ככל שאנחנו זוכים לעבוד על הנקודה הזאת, האדם ניצל מהבעיה הכי גדולה של החשיכה הפנימית. אנחנו לא יודעים, אנשים לא יודעים, מסכנים. מסכנים, אלה שלא יודעים את הדרך של התורה ושל הצדיק, הם ממש מסכנים. כי הם חושבים שיש מצווה מבריאת העולם לרדוף אחרי גאווה. כמה שיותר יכבדו אותי וידעו את גדולתי ותוקף מעלתי ואיזה זכות יש לדור הזה, אז ככה אני יותר מוצלח בחיים. בדיוק הפוך, מסכן. אתה עכשיו מתגאה, אתה עוד שעתיים, פתאום תרגיש שאתה לא רוצה לחיות, מרוב החושר שיפול עליך בפנימיות שלך. אז זה רבנו אומר, שבשלוש מידות האלה צריך לשבור את זה. וכמו שאמרנו קודם, יש שזוכים לעבוד על זה, זוכים לתקן את זה, יש שתי מדרגות כלליות בדבר הזה, כמובן בפרטיות יש הרבה, אבל יש שתי מדרגות כלליות. שאדם יודע שהחוכמה, העושר או הגבורה, זה של הקדוש ברוך הוא, והוא משתדל מאוד להשתמש, מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו, משתדל מאוד להשתמש בזה לעבודת הקדוש ברוך הוא. זה המדרגה הראשונה, שאדם משתמש בכוחות, בכלים, במתנות שהקדוש ברוך הוא נתן לו לעבודת הקדוש ברוך הוא. ודאי שזה כבר מעלה גדולה מאוד. אבל מעלה יותר גדולה זה, כשאדם זוכה להשיג, שבעצם זה לא שלו. במדרגה הראשונה, אדם עדיין מרגיש שזה שלו, אבל הוא משעבד את זה לקדוש ברוך הוא, לכלל לעבודת השם. המדרגה היותר גבוהה זה, שאדם זוכה להרגיש שכל ההשפעות, שכולם כלולים, ענפים של חוכמה, עושר וגבורה, זה הכל בעצם לא שלו, זה מתנה מהקדוש ברוך הוא. אז זה שתי מדרגות כלליות. מדרגה אחת זה, שאדם משתמש בזה, לכבוד השם, אבל עדיין יש לו הרגשה שזה שלו, והמדרגה יותר גבוהה זה שאדם זוכה לבטל את זה לקדוש ברוך הוא, כמו שיהיה לעתיד לבוא, שזה מדרגת למעשה, זה המדרגה של הגאולה, הבחינה הגבוהה זה הבחינה של הגאולה, של עתיד לבוא כולם יזכו להשיג את זה, ככה הוא כתוב הרבה בספרים, בעל הסולם מביא את זה בהקדמת הזוהר, שכולם יזכו להשיג את הדבר הזה. יש בפרשה שלנו, של השבת הקרובה, פרשת חוקת, אז קודם כל, נקודה כללית, לשים לב, בפרשת חוקת, התורה מדלגת 38 שנים. מהשנה השנייה, התורה מדלגת לשנה 40.
איפה זה קורה? במיטת מרים. הפרשה, עד עכשיו, כל מה שלמדנו עד עכשיו, בחומש, בכל החומשים עד עכשיו, זה יציאת מצרים, שנה ראשונה ושנייה. בפרשה הזאת, במיטת מרים אנחנו עוברים לשנה 40. מכאן ואילך זה שנה 40 של עם ישראל במצרים. הפרשה מתחילה בסוגיה הידועה ביותר, ששלמה המלך אמר, אמרתי, כמה אוויר רחוקה ממני, זה הסוד של פרה אדומה. אומר הקומרנה, רבי מקומרנה, אמנם, יש בחינות שהן נעלמות עדיין, אבל יש הרבה דברים שאנחנו כן יודעים בפרה אדומה. לא חושב שאנחנו לא מבינים כלום בפרה אדומה. הרבי מקומרנה כותב את זה בספר היכל הברכה. אם נתבונן בפרה אדומה למעשה, זה כולל, הרבי מקומרנה כותב את זה, זה כולל את כל התיקונים. העניין של פרה אדומה, זה כולל את כל התיקונים. דבר ראשון, מה פועלת? ולשם מה אנחנו בעצם, יש לנו את המצווה של פרה אדומה? לתאר מתאומת המת. נכון? שזה נקרא אבי אבות התאומה, תאומת מת. ותאומת מת, מאיפה היא נגזרה ומאיפה היא ירדה לעולם בכלל תאומת מת? מתי זה ירד לעולם תאומת מת? ברגע שאדם הראשון אכל מעץ הדעת, כי כתוב, ביום אוכלך ממנו מות תמות, אז נגזרה המיטה לעולם, וברגע שיש מיטה בעולם, ממילא יש גם תאומת מת לעולם. מזה אנחנו רואים עד אחד מגיע התיקון של פרה אדומה, עד חטא אדם הראשון. זה פועל לתקן בחטא אדם הראשון, מכיוון שזה מתאר מתאומת מת. אם נתבונן במצווה הזאת, יש בה הרבה דברים מאוד מאוד שצריך לשים לב אליהם. אבל הדבר ראשון, בהתחלה מה אנחנו צריכים? כדי לקיים את המצווה הזאת, מה אנחנו צריכים? פרה אדומה. קודם כל, החפץ של המצווה זה פרה אדומה. לאחר מכן שוחטים את הפרה, שורפים את הפרה. אחרי ששוחטים ושורפים את הפרה, מה יש לנו בעצם? ששורפים דבר, איזה מוצר אנחנו מקבלים? אפר פרה. עכשיו, היה פרה אדומה, עכשיו יש לנו אפר פרה. זה מאוד מובן, שדבר שנשרף, הופך להיות אפר פרה. אבל בסוף הפרשה של פרה אדומה, כתוב, וצריך לראה לשים לב את זה, אמנם הגמרא בחולין מדייקת את זה. ולקחו לטמא מאפר שריפת החטאת. מים, נותנים את האפר בתוך כלי עם מים חיים. מים חיים הכוונה מי מעיין. אבל היו מזים על התמה מעץ ארז ואזוב ושני תולעת. היו עושים אגודה משלושת הדברים האלה, תובלים במים עם האפר ומזים על התמה. התמה היה ניתר, ומה היה קורה לכהן הזה? שימו לב, זה עוד נקודה. הטהור נטמא והטמא נטהר. זה אחד הדברים שלא הבינו את זה. לא הבינו איך זה יכול להיות, למה הקדוש ברוך הוא גזר כזה דבר. מסכן הכהן, או לא מסכן, הכל פעמים קושייה. בא הכהן, מזה על הטמא מת, הטמא מת יצא טהור, והוא טמא. מה זה? הטמא נהיה טהור והטהור נהיה טמא. למה? באמת, על זה אחד הדברים שאמר שלמה המלך, אמרתי איך כמה ורחוקה ממני. למה זה צריך להיות הדבר הזה? אבל אמרנו, שמפה רואים את התקללות נשמות ישראל ביחד. אתה טהור והחבר שלך טמא, תרד אליו, תתאר אותו, אפילו אם אתה נטמא מזה. אבל תרד, תשתתף עם נשמות ישראל ביחד. אז בסוף הפרשה כתוב, וזה מאוד לא מובן, ולקחו לטמא מאפר שריפת החטאת. לכאורה, מה זה נקרא מאפר שריפת החטאת? יש לנו אפר? אין לנו פה אפר. מה יש לנו? אפר, אין לנו אפר. אפר ואפר זה לא אותו דבר. אפר זה מוצר, תוצר של דבר שנשרף. אפר זה אדמה. זה בחילה של אדמה. מה הקשר, איך התורה קוראת לזה? אמנם הגמרא בחולין מדייקת את זה. היא מדייקת את הדיוק הזה, היא אומרת תשובה אחת. הגמרא דורשת את זה, בחולין דורשת את זה למצוות כיסוי אדם, שאפשר לקיים מצוות כיסוי אדם גם באפר. בדבר שבאפר. זה הפשט של, זה דיוק על פי הפשט. אבל באמת יש פה דבר מאוד עמוק. פה מסתתר למעשה סוד כל התיקון וכל מה שדיברנו עד עכשיו. שימו לב על השלושה מצבים שהתורה מגלה לנו בפרה. קודם כל יש לנו פרה אדומה. לאחר מכן, התוצר השני, מה זה הפך להיות? אפר פרה. והדבר השלישי שהתורה קוראת לו, אפר. אז יש לנו פרה, אפר ואפר. שלושה מצבים בעצם של הפרה אדומה. אם אנחנו נתבונן, מיד מה אנחנו רואים? שבשלושת המצבים האלה, מה הדבר המשותף להם? פר. הפי רש נמצא בשלושת המושגים האלה. מה זה פר? פר זה נקרא פר דינים. ידוע
קצת הזכרנו את זה בעבר, זה נקרא סוד היער. ובהיכלו כולו אומר, ויחשוף יערות, ובהיכלו כולו אומר כבוד. מה הכוונה? אומר הזוהר הקדוש, ויחשוף יערות, עתיד הקדוש ברוך הוא לבטל את היערות לא הגשמיים, אדרבה, היערות גשמיים נצטרך הרבה, כי כל עם ישראל ירוצו להתבודד, אז יצטרכו הרבה יערות. אלא יחשוף, הכוונה יבטל את היער, איזה יער הוא יבטל? יער גימטריה בדיוק, י' עין, זה פי, רש, פר דינים. זה, הפר דינים זה הנהגה, וזה מה שהפסוק אומר. ויחשוף יערות, יתבטל הנהגת הפר דינים, ואז יתקיים ובהיכלו כולו אומר כבוד. כבוד השם יתגלה בעולם, בבריאה. הפר דינים זה ההנהגה של ההסתרת פנים. כל הצמצומים, הקשיים, ההתמודדיות, הניסיונות שעוברים עלינו, תמיד זה נקרא הנהגה של הפר דינים. כל העבודה, כל התיקון של מצוות פרה אדומה זה לתקן את הפר דינים. לכן בהתחלה מה יש לנו? פרה אדומה. למה דווקא אדומה? מה התורה דווקא? הקדוש ברוך הוא ברא פרה אדומה, רק בשביל זה. זה אפילו שתי שערות שחורות פוסלות. זה, גם השערות שלה צריכים להיות כל השערות של האדומות. אתם יודעים, היו מביאים פרה אדומה לבית המקדש, הכהנים היו לוקחים, בודקים אותה שערה שערה. שתי שערות שחורות היא כבר לא נקרא פרה אדומה. היא כבר נפסלה מלהיות פרה אדומה. אז מה זה העניין של האדום? אדום ידוע, זה הדינים. הפרה, כשיש מציאות שנקראת פרה אדומה, שיש דינים בעולם, ואז המציאות הזאת נקראת פרה. למה פרה? הפר שולט על מה? על ההיא האחרונה. פרה זה פר על ההיא האחרונה. אבל זה ההיא האחרונה, זה ההיא האחרונה של שם הוויה. זה הנהגת העולם, זה השכינה. זה המציאות של העולם שלנו. כשיש פרה אדומה זה מרמז על המצב שיש דינים בעולם. שיש דינים, זה יכול להיות בפרטיות, זה יכול להיות בכלליות. אבל זה המציאות של פרה אדומה. לכן היא אדומה, מלשון, בגלל הדינים שיש בדבר הזה. התורה מגלה לנו, מה צריך לעשות? קודם כל, לשחוט אותה. ואחרי השחיטה צריך לשרוף אותה. מה זה השחיטה והשריפה? זה כל האיסורים שכל אחד מאיתנו עובר. זה השחיטה והשריפה, זה כל האיסורים. רבנו אומר, לשון מאוד חריפה. רבנו אומר, לפני ששוחטים את האדם, רבנו אומר, הקדוש ברוך הוא לא יכול לטעום מהמצוות שלו, כי המצוות שלו נקראים עבר מן החי. אתם יודעים, בהמה, אם חותכים לה את הרגל, אסור לבשל את הרגל הזאת. אם היא חיה, אסור לבשל את הרגל הזאת. זה נקרא, זה איסור מאוד חמור. זה עבר מן החי. תלוי. תלוי איזה איבר חתכו לה. יש איברים שפוסלים אותה, יש איברים שלא פוסלים אותה. אבל את האיבר שחתכו, ודאי שאסור לאכול. אין פה שחיטה, עבר מן החי, זה איסור מאוד חמור. אומר רבנו, לפני שאדם לא שחטו אותו, המצוות שלו נקראים עבר מן החי, והקדוש ברוך הוא מקיים בהם את האיסור שאסור לו לטעום מהמצוות האלה. מה זאת אומרת שוחטים את האדם? למה? למה זה נקרא עבר מן החי? זה לשון משל. מה רבנו מתכוון? רבנו אומר לנו, תדע לך, עד שאתה לא עובר מה שאתה עובר, יש לך מצוות, עדיין מעלה גאווה במצוות האלה. זה הסוד של פרה אדומה, להמתיק את הפר דינים, שכולם נמשכים מחטא אדם הראשון. אכלתי ואוכל עוד, מבחינה של הגאווה שנכנסה, הנחש שסיאני, יש העני, העני יש, נכנס בתוכנו הגאווה והעני. עד שלא עוברים תיקון של פרה אדומה, אי אפשר, באמת זה מלא גאווה, הקדוש ברוך אומר, מצוות של גאווה, אני לא רוצה לטעום, לא עולים לפניי. לכן צריך לעבור את השחיטה של הפרה והשריפה. עכשיו, הרבה פעמים אנחנו נמצאים בין השחיטה לשריפה. או פעם שוחטים אותנו, פעם שורפים אותנו. זה כמעט כל התלונות של הדור, זה אדם צועק, שוחטים אותי, שורפים אותי. זה באמת קשה. זה באמת כואב וזה קשה. אבל צריך לדעת, היסוד הזה, כמה אנחנו צריכים לקבל את זה באהבה ובשמחה, את הדבר הזה. למה? תקבל את זה באהבה ובשמחה, מחר הקדוש ברוך הוא יתחיל לטעום את המצוות שלך. זה פלא גדול מה שרבנו אומר, והמצווה הזאת מרמזת לנו את הרמז הזה. אי אפשר בלי שהקדוש ברוך הוא מעביר אותנו מעברים בעולם הזה, אי אפשר באמת לעבוד אותו בלי גאווה. זה חוק ולא יעבור. יש עוד ויכוח, רצו להתווכח בספר פרי הארץ. הוא כותב, ואם יגיד האדם, השגתי ועשיתי ועליתי למדרגות רוחניות ולא עברתי את כל זה. לא, הנה, אני לא עברתי שחיטה ושריפה. הוא אומר, ככה פרי הארץ הוא היה חריף. היה אחד הצדיקים שנקרא סכין החריפה. כותב את זה גם בפרשת קורח וגם פרשת שופטים. אז אומר שם הפרי הארץ, וידע האדם שאם הוא לא עבר את כל זה, כל השגותיו ומדרגותיו ותורתו, כל מדמיונותיו המגושמים.
כי עדיין הוא בעץ הדעת טוב ורע, ואפילו כחוט השערה לא זז. ככה, זה הלשון שלו, כמעט מילה במילה. אז זה הבחינה של פרה אדומה, ואחרי, והעיקר העיקר, זה תמיד צריך לזכור את הכלל, העיקר זה לקבל באהבה ובשמחה את זה. זה לא קל, לא קל, זה קשה, זה מאוד מאוד קשה, כשאדם עובר זה מאוד קשה, אבל צריך לדעת, זה נקודת האמת, ולראות איך להתחבר אליה, איך להתחבר לנקודת האמת. אחד העצות הגדולות ביותר, לזכות להתחבר, שנוכל לקבל את זה באהבה בשמחה, כי זה מאוד קשה, זה שאדם זוכה לקיים שיחת חברים. צריך לדעת, איש לרעהו יאמר חזק. הקדוש ברוך הוא נתן לנו דרך בדור הזה. צריך לדעת, זה דרך גדולה מאוד, על ידי שמתחזקים בשיחות חברים, ממש אפשר לעבור את כל השחיטה והשריפה, ולהיות ממש אפר פרה, על ידי הבחינה הזאת. כי החברים, הקדוש ברוך הוא נתן כוח מיוחד, ממש נתן כוח מיוחד לחברים להעיר זה לזה. לא לרב ולתלמיד, שני חברים, גם רב ותלמיד, אבל שני חברים זה אפילו עוד יותר גדול מזה. כאן שמעתי אחד הצדיקים, רב אושר אמר, שני חברים יכולים אפילו להעיר יותר ממה שרב מעיר לתלמיד. זה סיפר לי את זה תלמיד של רב אושר, הוא בעצמו צדיק מאוד גדול, קוראים לו רבי יהודה, ביודל, בירושלים, הוא צדיק גדול. הוא סיפר לי את זה שככה פעם הרב אושר אמר לו את הדבר הזה. אז היה לי קשה. איך רב אושר אומר שאפשר לקבל מהחבר יותר מאשר אפשר לקבל מהצדיק? איך זה יכול להיות? אז הוא הסביר, הוא אמר, שאדם בא לצדיק, אז הוא מקבל לפי הכלים שהוא הכין. אז ככה הוא יכול לקבל. הוא אומר, אבל שני חברים זה, הלבבות שלהם פתוחים, זה מסילות בלבבם. אז הם יכולים להעיר עד אין סוף אחד לשני. אין פה עניין של נתינה וקבלה. כלי, אתה צריך כלי, זה מסילות בלבבם. ככה רב אושר אמר. אבל עדיין היה לי קשה, איך אפשר לקבל מחבר יותר מאשר מהצדיק? אבל אמרנו תירוץ על זה. אם יקבלו, יקבלו, לא חייבים לקבל. זה תירוץ על דרך האפשר. אם שני חברים מדברים, שיחת חברים, באמת, לא רוצים עכשיו, הוא לא רוצה להתגדל עליו, להגיד לו, שמע, תראה איזה גדול אני, איזה גאון אני, תתבטל אליי. לא, באמת חברים אמיתיים, והם רוצים להתחזק, הם מדברים שיחת חברים, להתחזק ביחד, כל מה שידברו אחד עם השני, זה עכשיו נשמע את הצדיק מתעברת בהם, ומגלה להם את זה. לכן זה לא סתירה לזה שאפשר לקבל יותר מהצדיק. אדרבה, הצדיק אומר, אתם, יש לכם נקודת חברות כזאת אמיתית, אם כך אני רוצה להיות איתכם. אז הוא בעצמו נמצא בשיחה הזאת. אז מאוד, זה עניין גדול מאוד, עניין מאוד גדול, ולפעמים לא ייתנו לאדם למצוא איזשהו רווח והצלה למציאות שלו, עד שלא ימצא איזה חבר, ויתחבר איתו ויגיד לו, יספר לו את הכל. מישהו שאל אותי, אמר לי, תראה, אני מרגיש שזה ככה, אבל למה? למה הקדוש ברוך הוא כל כך מקפיד על הנקודה הזאת? אמרתי לו, איזה נקודה בדבר הזה. יש גמרא במסכת סנהדרין, מספרת שם היה מחלוקת הלכתית בין רבי עקיבא לרבי ישמעאל. והנושא היה בבת כהן, ארוסה, שהיא קצת אשת איש, זנתה במה מיטתה. שם הייתה מחלוקת בנקודה הזאת. בין רבי עקיבא לרבי ישמעאל. פנה רבי עקיבא לרבי ישמעאל, ואומר לו ככה, אומר לו, ישמעאל אחי, בת הוא בת אני דורש. כלומר, רבי עקיבא אמר לרבי ישמעאל, מה המקור שלו להלכה שכפי שהוא, איך שהוא סובר. אבל שואל המגלה עמוקות, אחד הגדולים, בעל השגה נוראית מאוד, כשמו כן הוא מגלה עמוקות, והוא שואל, זה בספר מגלה עמוקות אופן, זה יש שם ריש נון בית אופנים, באופן עין גימל, הוא שואל שם השאלה, הוא אומר, בסדר, מחלוקת בין תנאים זה דבר שאנחנו יודעים שיש, אבל למה רבי עקיבא פנה לרבי ישמעאל בדרך כזאת ואומר לו, ישמעאל אחי, בת ובת אני דורש, היום, אני חושב שהמגלה עמוקות, אם היה בדור שלנו, לא היה מקשה את הקושי הזאת, הכל זה אחי, אחי. אבל בלשון הגמרא, זה לא מצוי שתנה פונה לתנה בתואר הזה. שואל המגלה עמוקות, אין סתם בגמרא. הכל הגמרא זה סוד. הוא שואל את השאלה הזאת, המגלה עמוקות. אומר המגלה עמוקות, חידוש נפלא מאוד בדבר הזה. אומר, רבי עקיבא היה גלגול של שמעון, בן יעקב, מהשבטים. ורבי ישמעאל היה גלגול של יוסף הצדיק. אומר רבי עקיבא לרבי ישמעאל, ישמעאל אחי, אומר לו, בגלגול הקודם לא השגתי את האהבה ואת האחווה בינינו. עכשיו, בגלגול הזה,
אני משיג את האהבה והאחווה בינינו, לכן הוא פנה אליו ישמעאל אחי, כדי לתקן את ההקפדה שהייתה ביניהם בגלגול הקודם. כך אומר המגלה עמוקות. אחרי שראינו את המגלה עמוקות הזה, אמרתי, יכול להיות שיש בזה סוד מאוד גדול גם לדור שלנו. היום, ברוך השם, אני חושב שכמעט כולם פונים אחד לשני, הרבה מאוד פעמים, אחי. באמת, מאיפה זה ירד לעולם הדבר הזה? יכול להיות שזה בהשגחה פרטית ירד כדי לתקל כל מיני מחלוקות, הקפדות שהקפדנו בגלגולים הקודמים, צריך לתקן את זה עכשיו, אז היום פונים אחד לשני הרבה אחי. לתקן את הדבר הזה. עכשיו אני יודע, פעם הקפדתי עליך, עכשיו אתה אחי. אז זה נקודה נפלאה מאוד שאומר המגלה עמוקות. ובאמת, יש עניין מאוד מאוד גדול, שהיום נתקן מאוד את הבן אדם לחברו. לצערנו הרב, לא תמיד אנחנו יודעים לתקן את זה. אנחנו קצת מבולבלים בדבר הזה. קצת הרבה מבולבלים בדבר הזה. לא יודעים בדיוק איך לתקן את זה. לתקן את זה, זה לא רק לא להרביץ לשני, או לא להקפיד על השני. זה גם להיות חבר עם השני, להתחבר נפשית ורוחנית בלב אחד עם השני. מה נעשה שאנחנו כאלה בעלי גאווה, קשה לנו מאוד להתחבר? מה הקדוש ברוך הוא עושה? שובר אותנו לרסיסים. ואז פתאום הוא מביא איזה חבר שיוכל לעזור לנו. אז הוא עושה כפייה דתית של אהבת ישראל, הקדוש ברוך הוא. ברוך השם, תודה לשם שהוא עושה את זה. הוא כופה עלינו אהבת ישראל. אתה צריך לדעת שזה באמת בהשגחה פרטית הדבר הזה. אספר לכם סיפור שהיה לפני 20 שנה בערך. יש לי ידיד, אנחנו את הנסיעות הראשונות לאומן עשינו ביחד. צריך לדעת, קודם כל הוא חזר בתשובה, הוא הלך להיות ליטאי מאוד יהיר. זאת אומרת, לא בגלל שהוא היה ליטאי, הוא היה יהיר. הוא משפחה עשירה מצפון תל אביב, מהנדס בכיר, בתעשייה אווירית, חילונית. מה יכול לעשות? מסכן, מה יכול לעשות? הוא לא יהיה בעל גאווה, אשכנזי. אז שימו לב, אשכנזי, צפון תל אביב, עשיר, מהנדס בכיר בתעשייה האווירית. זה תפריט ברור, להיות בעל גאווה. הבעיה שזה כבר הושרש אצלו. זה היה מושרש אצלו הגאווה. אבל ברוך השם, יהודי מחפש את האמת. ברוך השם, זכה, התקרב לרבנו. הוא הבין שזה לא בסדר, הוא לא זה. הוא אומר, אבל מה אני אעשה זה? הוא אומר לי, זה זורם אצלי בדם. אמרתי לו, תראה, הוא זורם אצלך בדם. אבל ברוך השם, בוא ניסע לרבנו. באמת נסענו, קרוב ל-10 שנים היינו נוסעים ביחד, בנסיעות הראשונות לפני 27-28 שנים לרבנו. ואמרתי לו, תשמע, הנה זה הצדיק, מרפא הנשמות, תבקש מרבנו שיעזור לך. והוא אומר לי, תשמע, אני שחצן, יאיר וסנוב, לא יכול, יש אנשים שאני לא יכול לסבול אותם. הוא אומר, אמרתי לו, ברור, אתה צודק, אתה גם עשיר, אתה גם מהנדס בכיר, גם אשכנזי, אתה צודק, אתה גזע הארי, אתה האליטה. לא, הייתי יכול להגיד לו את הדבר, כי הוא יכל לקבל. יום אחד, זה היה לפני יותר, בערך 23-24 שנים באומן, הייתי, מה רבנו יכול לעשות לבן אדם? הגענו ביחד לאומן, אני הייתי שם בציון, הוא היה בדירה, אחר כך הוא סיפר לי, פתאום הוא הרגיש צמצום בנפש, הוא אומר, הרגשתי כזה חושך, כזה דיכאון, לא ידעתי מה לעשות. הלכתי לציון, והתחלתי לבקש מרבנו, רבנו, תציל אותי. שום דבר. רבנו לא מתייחס אליו, משאיר אותו בחושך שלו. הוא אומר, רבנו, תשלח לי מישהו שיחיה אותי, שיחזק אותי. הוא אומר, תוך כדי שאני אבקש את זה, ניגש אליי איזה יהודי. הייתי בכזה חושך, לא אכפת לשם מי ייגש אליי. התחיל להגיד לי כאלה דיבורים, הוא אומר לי, מה זה עיר אותי? הוא אומר, עיר אותי בכזה אור גדול, הוא אומר, מתכלית החושך לתכלית האור. הוא אומר, נכנסתי לי כזאת שמחה, כזה חיות, כזאת התעוררות. תפסתי את הבן אדם הזה, הרגשתי, אני מהבן אדם הזה לא רוצה להיפרד בשום פלי ואופן. באמת ככה, שנים, עד היום הם חברים טובים. יותר מ-20 שנה. אבל אחרי שהוא קצת עבר, זהו, אמר לו, שמע, בוא, אני רוצה להיות איתך בקשר. הוא שאל אותו, מאיפה אתה? אמר לו, אני מחיפה, מה אתה עושה? אמר לו, יש לי בסטה בשוק של חיפה. זה מישהו שהגיע מצפון אפריקה, לא זוכר, מרוקו, טוניסט, אבל זה, ברור השם, יש לו בסטה, בוחר ירקות, וזה. אבל הידיד שלי אמר לי, איזה שיעור פרטי זכיתי לקבל מרבנו. אמר לי, אתה מסתכל על זה, וברוך השם, הוא ממש זכה מתכלית הירידה לתכלית העלייה במידה הזאת. היום הוא זה, ברגע שהוא רואה, הוא רק מריח את השחצנות הזאת, הידיד שלי בורח מזה כל עוד רוחו בו, בדבר הזה. אז זה נקודה מאוד מאוד, נקודה שזה לא סתם שרבנו עושה, כי אם רבנו
היה משמיים, אם היו רוצים, האדם היה רוצה להתחזק, הקדוש ברוך הוא יכול לחזק את הבן אדם לבד. זה לא בהכרח שאדם יצטרך, צריך לדעת. זה לא חייב המציאות. זה רצון הקדוש ברוך הוא שזה יהיה ככה. כדי שנתקן, נלמד לתקן את הפנימיות בלב. זה תמיד, זה נקרא, יש מושג, אחים לצרה. שאדם עובר צרות, ויש מישהו איתו בתוך הצרות הזה, שם יש את ההתקשרות הנפשית הכי גדולה. וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. כל הצרות זה בשביל שנתקן את זה. נתקן את הנקודה הזאת. לכן, לדעת, אנחנו צריכים לעבור תיקון של פרה אדומה. ודבר ראשון, פרה אדומה, איפה זה קורבן. התורה קוראת לזה, קורבן, חטאת. אז יש לזה דין של קורבן. אבל קורבנות, איפה צריך לשחוט אותם? יש הלכה. זוכרים? קורבנות, קודשי קודשים שחטאתם בצפון. בעזרת הכהנים. בצפון המזבח, קודשים קלים בכל העזרה, בכל מקום בעזרה, אבל לשחוט מחוץ לבית המקדש, זה אחד העבירות הכי חמורות. מה זה נקרא? שחוטי חוץ. זה עבירה מאוד חמורה לשחוט קורבן מחוץ. את הפרה אדומה איפה שוחטים? בחוץ לבית המקדש. ללמד אותנו, אומר רבי נתן, ללמד אותנו, שיש כזה תיקון שמוצאים אותך מחוץ לקדושה ושוחטים אותך שם בחוץ. מעבירים עליך את כל השחיטה והשריפה בחוץ. גם, למה בחוץ? גם אפילו לא נותנים לך להיות בקדושה. מוצאים אותך החוצה. מעבירים אותך את כל הבירורים האלה, וזה עובר הרבה עלינו. הרבה, הרבה, הרבה עובר עלינו, כי עכשיו צריך להתגלות פרה אדומה כפשוטו. אולי זה הפרה מארצות הברית יביא אותה, גם אם לא, לקדוש בכל, יש פרות אדומות, ברוך השם. תבוא פרה אדומה, ממש במהרה, והמשיח יעשה עלינו עזה. יתאר אותנו לגמרי מתאומת מת. אבל בינתיים צריך, אנחנו מכינים את הפרה. מכינים את הדרך של הפרה. אנחנו לא יודעים בוודאות, אבל מצד מה שכן יודעים, והסברה, זה לא אולי. זה ודאי, ודאי שעובר את התיקון הזה. הגמרא אומרת, לא? איפה המשיח נמצא עם המצוראים ברומי? בפשטות זה ככה. פשוט זה הוא צריך לעבור את הדבר הזה. אז הנקודה הזאת, זה תמיד לזכור עובר מה שעובר. הסתרת פנים, שאנחנו מרגישים ששוחטים אותנו, שורפים אותנו, ובאמת זה לטובתנו מאוד מאוד, לטובתנו הנצחית. אדם לא יכול, באותו רגע שעושים לו את זה, אדם לא יכול להבין איך זה הטובה שלי. איך יכול להיות שזה הטובה שלי. אבל מה? תתחזק עם שיחות חברים. היום, ביום ראשון, אתה עובר את השחיטה של פרה אדומה, חבר שלך לא, הוא יכול לחזק אותך. אל תדאג, ביום שלישי הוא יעבור, ואתה לא תעבור, אתה תחזק אותו. מקבלים דן מדן, מאירים זה לזה את הנקודה. והעיקר זה לדעת להחזיק מעמד. להחזיק מעמד בכל השריפה הזאת של הפרה האדומה. זה מדוע? כי זה התיקון של הדור שלנו. התיקון של הדור שלנו זה נקרא התיקון של שחיטת ושריפת פרה אדומה. הייתי בשבת, מישהו הראה לי מאמר, זה דבר תורה, של בספר שנקרא עירין קדישין של רב ישראל מרוז'ין. היה זמן שהוא קצת חלק על רבי נתן, אבל בסופו של דבר, בסדר, זה מחלוקת צדיקים. עוזים שזה מחלוקת צדיקים. הוא כותב שם דבר נורא מאוד, רב ישראל מרוז'ין. הוא כותב כך, הוא אומר שבשמיים ישבו חכמים, צדיקים, נשמות, או מלאכים, לא בדיוק, הוא לא מפרט מי, אבל ישבו והתייעצו. מה יעשו עם הבעלי תשובה של הדור האחרון, שירדו כאלה ירידות גדולות למ"ט שערי טומאה ולנון שערי טומאה? מה יהיה תיקונם? ובשמיים ראו, שאי אפשר לתקן אותם בגופות האלה, אבל לפחות נתקן את הנשמה שלהם. כך החליטו. אומר, והיה צדיק בדור, הוא לא כותב מי, היה צדיק בדור שלא הסכים עם זה. הוא אמר, אם אני הצדיק של הדור, אז אני אחראי על התיקון שלהם, אני לא מסכים לזה. אני רוצה שיהיה להם תיקון, תמצאו להם תיקון גם עם הגופות שלהם. שלא, אל תביאו להם עכשיו גוף אחר, אני רוצה עם הגופות שלהם. אז ישבו והתלבטו מאוד, ואמרו לצדיקים שבדור, לצדיק הזה, אמרו לו, הצדיקים חייבים לקבל על עצמם איסורים, ועל ידי האיסורים האלה יחופר לכלל ישראל. ואמר, בסדר. והמשיכו לעיין בדבר, כך הוא כותב, והמשיכו לעיין בדבר, וראו שעדיין זה לא מספיק. אף על פי שהצדיק מוכן, זה עדיין לא מספיק. אז אמרו, טוב, אז ניתן גם איסורים לדור, גם להעביר איסורים לדור. החליטו שיהיה איסורים גם לצדיק וגם לדור, וראו שעדיין זה לא מספיק.
הוא כותב ככה, ככה הוא כותב במאמר הזה, הוא אומר, אין אנחנו מבינים מה המשמעות של איסורים בעולם הזה, הוא אומר, שיש לאדם איסורים, שבוע אחד, זה מתקן לו 20 שנה בגיהנום, ואי אפשר, הוא אומר, ואי אפשר להבין את זה, איך שבוע של צער בעולם הזה, מתקן 20 שנה בגיהנום, הוא אומר, נקבל, אמר, נקבל את זה, הוא אומר, וראו שעדיין זה לא מספיק, זה לא שבוע אחד, נותנים לו שנה שלמה של איסורים, נעשה חשבון זה 48 שבועות, כפול 20 שנה, כי כל שבוע זה 20 שנה, זה יוצא, כמה זה 400, זה יוצא 960 שנה בגיהנום. אומר, ועדיין זה לא הספיק לתיקון הדור. והתלבטו, מה יכול לעזור לדור? אז מה כן יכול? כי הצדיק לא ויתר. הצדיקים לא מבטרים שכל הדור שלהם הגיעו לתיקון שלהם. אז אומר שם דבר נפלא. אומר, והחליטו, שהתיקון שלהם יהיה איסורים שבדעת. מה זה איסורים שבדעת? שיעבור עליהם כל מיני ניסיונות, וכל מיני קשיים, וביזיונות, והם לא יבינו למה זה נעשה, ואומר ככה, ואין אדם יכול להבין, ככה אומר, ואין אדם יכול להבין מה עושה איסורים שבדעת, שכל שבוע של איסורים בדעת מתקן 40 שנה בגיהנום. ככה הוא כותב. עד כמה גדולים האיסורים שבדעת. מבזים בן אדם, הוא לא מבין למה מבזים אותי. אני עובר צער, אני לא מבין למה אני עובר את זה. לא, ומסתירים את זה בן אדם. ברגע שאדם עובר את זה, ומקבל את זה, ובאהבה ובשמחה, 40 שנה, כל שבוע כזה 40 שנה בגיהנום. נראה לי שאנחנו כבר גמרנו את הכל, לא סיימנו כבר את הכל. נראה לי שבשבוע צריך לפסוק, זהו. מה נשאר עוד פה לתקן? מזה שעוד לא בא משיח, אני רואה שעוד נשאר משהו, אבל נראה לי שזה נשאר עוד כמה שעות אחרונות, לא, כמה כבר אפשר לעבור, אבל זה אומר, רב ישראל מרוז'ין, ברור, ודאי, לא, אין ספק, שימו לב, רוב הבעיות של הדור שלנו זה מצוקות נפש, זה רואים את זה בחוש את הדבר הזה, אמרתי, סיפרתי, אחד המקובלים הגדולים של הדור, אמר את זה בדרך של בדיחותה, אבל גם בבדיחה אפשר להבין, אפשר ללמוד. הוא אמר, הרב מרדכי עטיה, הוא מעיין עצום בקבלה. הוא למשל גדול המעיינים בקבלה בדור שלנו. אז תלמיד שלו, למדנו ביחד, אז הוא סיפר לי שפעם הרב מרדכי עטיה אמר, שפעם אדם היה מגיע לשמיים, היו שואלים אותו, שאלה ראשונה, נסעת ונתת באמונה? וכן הלאה. הוא אומר שהיום השתנה השאלה, יש שאלה, זאת אומרת, שואלים, אבל אחר כך, השאלה הראשונה השתנתה. שואלים בן אדם, השתמשת בתרופות הרגעה בעולם הזה, בדור הזה? אמר ככה, אם אדם אומר, לא השתמשתי בשום תרופות הרגעה, הוא אומר, לך ישר לגן עדן, לא שואלים אותך שום דבר. עברת דור כזה בלי תרופות הרגעה, הכניסה היא אוטומטית לגן עדן. ודאי שהוא אמר את זה בבדיחותה, אבל אמרנו שגם, מדברי בדיחה של חכמים גדולים אפשר ללמוד, אפשר ללמוד. לכן, והיום, מה שרב ישראל רוז'ין כתב את המאמר הזה, זה ספר אירין קדישין, ערך בעלי תשובה, מי שירצה לראות את זה, בערך בעלי תשובה. הוא כתב את זה לפני למעלה מ-100 שנה, זה ממש נבואה, שמעתי, הידיד שלי סיפר לי שהוא יראה את זה לרב ברלנד שלי, את המאמר הזה, אז הרב אמר לו, זה נבואה לדור שלנו. זה מבחינת נבואה לדור שלנו, הדבר הזה. רואים כמה איסורים ומניעות וצמצומים בדעת האדם עובר בדור שלנו. מה העצה? מה אנחנו העצה? העצה זה כמה שאנחנו זוכים לקבל את זה באהבה ובשמחה. האהבה ושמחה זה למעשה לעבור נכון את השחיטה ואת השריפה. אבל באמת אי אפשר, להעביר את זה, לעבור את זה בלי חברים. זה מאוד מאוד קשה. מה? צודק. הצדיק וחברים. אתה צודק. זה הצדיק וחברים. כי הצדיק מאיר את הדעת הנכונה. הוא מאיר את הדעת, איך להסתכל על הדברים בצורה נכונה. ואיש לרעהו יאמר חזק. איש לרעהו יאמר חזק, מחזקים אחד את השני. עכשיו צריך לדעת, באמת עוברים מצבים לא נעימים. מצבים קשים, לפעמים האדם מטפס על הקירות, ויש מצבים שבדור שלנו הרבה מטפסים על הקירות, בכל מיני בחינות, מרוב מה שעובר. אבל צריך לדעת, לזכור, זה בהשגחה פרטית, זה לטובתנו הנצחית, וזה רחמים אינסופיים של הקדוש ברוך הוא, שהוא מעביר לנו את שהוא מעביר אותנו את הדבר הזה. הוא מכין את כולנו, בכלל ובפרט, לקראת הגאולה.
זה מה שהוא כותב שם. אין לך הכנה יותר גדולה לגאולה מאשר הבחינה הזאת. העבודה שלנו פה זה לקבל את זה באהבה ובשמחה. אהבה, שמחה, ראשי תיבות אש, זה האש שלי תוקד עד ביאת המשיח. זה להחזיק חזק עם הנקודה של האהבה ושל השמחה. ובאמת, כל הרפואות נמשכות על ידי הדבר הזה. מה? לדעת, ככל שאנחנו זוכים להתחבר עם הדעת הזאת, שהאיסורים שבדעת, זה האיסורים שבנפש, זה ההסתרה, זה הצמצום, זה הביזיון, זה, למעשה זה ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. ויש בזה חסד וטובה מאוד נצחית בדבר הזה, כי הקדוש ברוך הוא בעצם מנקה אותנו לגמרי. מנקה אותנו, אנחנו לא יודעים בכלל מה אנחנו צריכים להתנקות, אדם לא יודע. ואז על ידי הצדיק והחבר, שזוכים כל מה להחזיק בנקודה הזאת, ומתחברים עם הנקודה, אני לא רוצה שום פרסומת בעולם הזה, אני לא רוצה כבוד בעולם הזה, אני רוצה להיות יהודי שזוכה לעשות את רצון הקדוש ברוך הוא, זה הכל. שלושת הנקודות האלה, זה אמרנו, זה לקבל באהבה ובשמחה, התחברות עם הצדיק, שיחות חברים, ולא רוצה שום כבוד וגדולה בעולם הזה. זה לא התכלית. אם הקדוש ברוך הוא רוצה לתת למישהו גדולה, הוא יגזור עליו את זה. זה הכפייה הדתית שעשה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, לך תיגל את עם ישראל. כמו שדוד המלך אומר, מה, אני חיפשתי גדולה? בסך הכל רציתי לראות צון, את הצון טוב, הייתי אוהב את זה. ודוד המלך, איזה חיים טובים היה לו, חליל, רואה צון, כל היום עולה ומזמר, הוא אמר, אני בגן עדן. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה בגן עדן, עכשיו בוא תמלוך על עם ישראל. זה, לכן אדם לא צריך מצד יום לחפש שום גדולה. אדם צריך רק לחפש איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא באמת, לעשות את רצונו. צריך לדעת, השלוש נקודות האלה שאמרנו, שזה לקבל באהבה ובשמחה, וכדי לקיים את זה ולהתחזק בזה, נקודת הצדיק והנקודה של החבר, ולא לרצות שום גאווה, שום גדולה בעולם הזה. השלוש נקודות האלה, עד לפני 4-5 חודשים, היו עצות מאוד מאוד חשובות, מאוד מאוד יסודיות בעבודת השם. זה היה ממש יסודות עבודת השם, אבל זה השתנה. אני לא יודע אם זה הגיע לחולון, כי זה לוקח זמן עד שזה מתברר. עכשיו זה כבר לא עצות טובות בעבודת השם, עכשיו זה פיקוח נפש. פשוט. אי אפשר, אדם יכול לצאת מדעתו בלי הדברים האלה. אבל מצד שני, עם זה צריך לדעת, כל הרפואות נמשכות. ממש כפשוטו, כל הרפואות נמשכות. כי כל מה שעובר עלינו, זה בא שאין לנו, חסר לנו את השלוש נקודות האלה. צריך לדעת. כשאדם חסר לו בלקבל באהבה ובשמחה, חסר לו נקודת החבר, נקודת הצדיק, והוא רוצה עדיין איזה גדלות בעולם הזה, איזה גדולה בעולם הזה, זה הקדוש ברוך הוא חותך את האדם עם סכינים, שתי וערב. אבל ברגע שאדם יודע, את זה, יודע להימנע, יודע לקיים את זה, פשוט נמשכים על האדם, רפואות שלמות נמשכות על האדם. מה שאני רוצה לספר, אמר לי יהודי, אני מבקש ממך שתלך תספר את המקרה שלי. בן אדם, מישהו, אדם יקר מאוד, אנחנו הרבה שנים בקשר, עבר משברים נפשיים נוראים, מאוד מאוד חריפים, כל הסוגים טיפולים הוא עבר. לפני חצי שנה, יותר לחצי שנה, הוא בן אדם עם דעת, הוא יודע את הדברים האלה. לפני קצת יותר מחצי שנה, הוא אמר, אני מקבל על עצמי במסירות נפש את הנקודות האלה. מקבל על עצמי. רוצה להגיד לכם, יצא מזריקות, מכדורים, מטיפולים, יצא מהכל. ביהודי, שמח, עובד את הקדוש ברוך הוא בתמימות, בשמחה, השבוע פגשתי אותו, אמר לי, בבקשה, כמובן, לא אגיד את השם שלו, זה גם לא צריך. אמר, לך תספר את הסיפור שלי, איזה ישועות אדם יכול לראות, לבן אדם שאף אחד בעולם לא היה מאמין שהוא יכול להתרפות. זה היה מקרה לא פשוט. אבל זה לא המקרה היחידי שנתקלנו. ועל ידי הנקודות האלה צריך לדעת. כל המצוקות נפש זה באים שעדיין לא זוכרים ללכת בנקודה הנכונה. והשלוש הבחינות האלה שוחטים אותנו, שורפים אותנו. קשה, באמת זה קשה. איך שמתי שעבר לך קצת הקושי, חזר לך טיפה השכל למקום, אולי חבר העיר לך את זה, תגיד לקדוש ברוך עכשיו, על זה שעברתי כאלה איסורים, אני רוצה להגיד לך תודה, אז אני רוקד. אז תרקוד קצת. אם אין לך כוח לרקוד, תקפוץ על המקום. תעשה שלוש קפיצות, ארבע קפיצות, כמו יוסף הצדיק, בבית האסורים, איש כפוז, זה היה מקפץ. צריך לדעת, זה ממשיך את כל הרפואות. כל הישועות שלנו נמשכים, ואז זוכים להיות בבחינת אפר פרה. מה זה אפר פרה?
הפרה הפכה להיות אפר. מה ההבדל? א' עכשיו מהירה לתוך הפרדינים. זה האור של א', זה אמונה או אלוקות, אור אין סוף, שמאיר לתוך הפרדינים. פתאום אדם מתמתקים אצלו, הדינים, יש שם תקע דינים. והמעשה, מבין מלך ובין שפחה שנתחלפו, אז הבן אומר שמה, נקודה, הבן מלך הגיע לבית של האדם היער, זה הצדיק האמת. הוא הגיע לצדיק האמת. ובלילה, זה היה בתוך יער, אז בלילה הוא היה שומע פתאום את כל היער שואג בשאגות נוראיות. הרעיות, הברדלסים, הנמרים, הציפורים, כולם שאגו בשאגות נוראיות. מרוב השאגות הוא הזדעזע מרוב פחד, הבן מלך. אבל אחרי שהוא עבר קצת זעזועים עם זה, אז כתב, דרך העולם, טבע האדם, עובר זעזוע, אחרי כמה זמן, הוא קצת נרגע. נרגע מזה. אז הבן אומר ככה, וכשעבר קצת זמן והוא נרגע, הקשיב, התחיל להקשיב לשאגות האלה, וראה שהשאגות האלה זה ניגונים הכי נפלאים שיש בעולם, שאין שום תענוג בעולם כתענוג הניגונים האלה. ואמר, אני לא רוצה לעזוב את המקום הזה לעולם. מספיק לי רק לאכול ולשתות ורק לשמוע את הניגונים האלה, של השאגות שביער. הבן אומר, רמז לנו פה רמז נפלא מאוד. השאגות ביער זה הדינים, זה הצמצומים, זה ההסתרות. לפני שאדם מגיע לבית של אדם היער, הוא נבלל, הוא נחרד, הוא שומע שאגות של הרעיות, זה כל הדינים, כל הצער, כל הצמצומים. אבל מה זה התקרבות לצדיק? זה הבית של אדם היער, זה הדעת שלו. זה, הצדיק מלמד אותנו, תקשיב קצת, תירגע, נכון, שוחטים אותך, שרופים אותך, אתה עובר איסורי תעצומות הנפש, ככה זה לשון של פרי הארץ. אתה עובר בדקי מיטה ממש, ככה הוא קורא לזה, הפרי הארץ. אבל הצדיק אומר לך, תמתין קצת. תגיד, בינתיים אתה זה שיחת חברים, קצת התבודדות, תרקוד קצת, תקפוץ קצת, תתחיל להקשיב לצעקות, לשאגות האלה, פתאום מה תגלה? איזה תענוג, איזה אור מופלא ירד דרך האיסורים האלה. ואז אתה תדבק בגן עדן. אבן אומר, אדם יש אדם רואה עולמו בחייו, יכול לראות איך שכל האיסורים הופך להיות אור אינסוף. אז זה הסוד של אפר פרה. זה האלף מאיר לתוך הפרדינים. זה פתאום רואים איך כל הדינים מתהפכים להיות נועם עליון, תענו כזה. אדם אומר, טוב, אני רוצה להישאר פה. אז אדם היה אמר לו, לא, אתה לא יכול להישאר פה. למה עוד לא? נכון, הגעת כבר למקום מסוים, אבל אתה צריך להגיע עוד יותר הלאה. עדיין לא הגעת לשלימות שלך. מה השלימות שלך? ולקחו לתמה מאפר שריפת החטאת. יש עוד בחינה של אפר. להפוך את האפר לאפר. האפר זה נפשי כאפר לכל תהיה. זה נקרא העין. זה עתיק הסתימה שמירה בתוך הפר דינים, וזה נקרא מדרגת משיח בן דוד, וזה הביטול השלם. ונפשי כאפר לכל תהיה, זה הבחינה של הביטול השלם. לכן היה צריך לעזוב את אדם היער, את כל התענוגים האלה, אמר לו, תעבור עוד בירורים עד שתזכה להגיע לבחינה של אפר, היא רוצה שתזכה לזה. רק מכילה, שנייה אחת, יש לי שתי הודעות. דבר ראשון, אמנם אני מניח, שלרוב האנשים פה זה לא שייך, אבל מי שזה כן שייך, או מי שיודעים, בעזרת השם, מתארגנת נסיעה לאומן, בהי באלול, שבת פרשת שופטים. אני נוסע עם הרבנית, אז כל מי ש... כמובן שמי שנוסע בראש השנה, לא שהוא פטור מהנסיעה הזאת, אסור בנסיעה הזאת. אבל מי שלא יכול לנסוע בראש השנה, או ש... מכירים נשים, כי זה הרבנית נוסעת, אשתי נוסעת עם זה, אז בנסיעה הזאת, אז אפשר להגיד, זה, אפשר לנסוע, בעזרת השם זה, יש מי שלא יכול להיות בראש השנה, זה מעלה מאוד מאוד גדולה, כי זה חודש שלול, לזכות להיות אצל הצדיק. אז מי שרוצה שרשום את הטלפון לבירור לגבי הנסיעה הזאת, זה 054, זה פרשת שופטים, יוצא פרשת שופטים, אי באלול. זה נסיעה יחסית קצרה מיום חמישי עד יום ראשון. שבת באומן, מה? 5-4? שלוש וחצי שבועות לפני ראש השנה. לא, מי שרוצה לנסוע פעמיים אין בעיה. אבל אני אומר, קודם כל כמובן העיקר זה ראש השנה. אבל אם אדם רוצה לנסוע פעמיים, יכול לנסוע פעמיים. המספר הטלפון לבירור על הנסיעה, 054-29-39-853-53. אני רק רוצה להגיד שעשינו כמה שזכינו בשנים האחרונות לעשות כמה פעמים שבת באומה, זה מה שנפלא מאוד לעשות שבתות באמצע השנה. אז שהיה התעלות גדולה.
זה דבר אחד. דבר שני, עוד הודעה אחת, ואחר כך אתה תוכל לדבר בעזרת השם. דבר שני, יש בעזרת השם, אנחנו מארגנים בהי באב, זה יום הפטירה של רבנו הרי הקדוש, שזה יוצא עוד חודש. אם לא אני, בדיוק עוד חודש, נכון? כמה אנחנו היום? זין. אז חודש פחות שלושה ימים. אנחנו מארגנים בירושלים תיקון הנפטרים. תיקון הנפטרים זה קבוצה של תלמידי חכמים מקובלים שלומדים בלילה קבלה, הם יערכו את התיקון הזה. מי שרוצה להשתתף בתיקון הזה גם יכול לבוא להשתתף בתיקון הזה. אני לא יודע בדיוק, זה בסביבות, אני לא יודע להגיד בדיוק, זה בסביבות 180 שקל, אולי פחות, אולי קצת יותר, אבל לא, זה הסדר גודל. זה מי שרוצה גם יכול לבוא להשתתף בתיקון, זה התעוררות חיובית מאוד לעשות בירושלים, כן. אנחנו נפרסם בדיוק את המקום בכנסת שנקרא תקוות שמעון בשכונת מוסררה. אז מי שרוצה שיתקשר למשרדים של קייל תהרוג, יש את זה על הדיסקים, 02-650-2929. אני רק רוצה להגיד כמה מילים. האמת שאני קצת דחפתי את כל הנושא הזה של תיקון הנפטרים, ולפני כמה חודשים הגיע אליי מאמר של רבי יהודה פתיה. גם התיקון זה לפי הסדר שהוא הכין. הוא אומר שם דברים נוראים מאוד על העניין של תיקון הנפטרים. הוא אומר כך, הוא אומר שאדם שנפטר מן העולם הזה עדיין לא זכה לתיקון השלם שלו. הוא אומר, הוא מבקש מכל אלה שנשארים בחיים, ככה הוא כותב שם הרב פתיה, מבקש מאוד מאנשים שנשארו בעולם הזה מקרוביו, מבני משפחתו, שיעשו למענו תיקון. הוא אומר כי עצם העובדה שמתכנסים כמה ביחד ואומרים סדר של תפילות ובקשות מועיל מאוד מאוד, ככה הוא אומר, מועיל מאוד מאוד לנפטר, והנפטר מצפה ומחכה מתי בני משפחתי יעשו לי את הדבר הזה, יעסקו בתיקון הזה. מה? כן, כן, גם אני בעצמי גם כן מתכוון לרשום כמה. אני רוצה גם להגיד בזה עוד דבר. הוא אומר, וגם אם האדם, גם אם הנשמה של הנפטר בגן עדן, עם כל זה, אין זה מפחיתות כבודה שיעשו לה תיקון, ועד רבה, וזה עוזר לה לעלות עוד מעלות בגן עדן עצמו, בדבר הזה. ככה כותב הרב פתיה. אבל ביוחד היה חזק מאוד הדיבור שלו, שאומר שהנפטר, הוא אומר, מה שרואים שנפטרים באים בחלום, הוא אומר, זה, כל מה שהם באים בחלום זה אך ורק כדי שיעסקו בתיקון שלהם, שיעשו להם תיקון הנפטרים. ככה הוא אומר. הוא אומר, הם באים כמה פעמים, והוא רואה שאם לא עושים להם, בסוף הוא מתייאש, ומצטער שבני משפחתו לא הבינו את הרמז הזה, ולא נעים לנפטר, ככה הוא אומר, לא נעים לנפטר להגיד בדיוק את המצב שלו. הם מתביישים. לא נעים להם להגיד בדיוק את המצב שלו. לכן, הוא אומר, ולכן הוא בא כמה פעמים, דרך אגב, שם הוא אומר, למה לפעמים נפטר לא בא לקרובים שלו, היותר קרובים, אלא קצת יותר רחוקים, הוא אומר, כי לא נעים לו לבוא לקרובים שלו, הוא מתבייש מהם. אז הוא מוסר את זה דרך יותר רחוקים, יותר רחוקים. אבל זה אומר, הם ממש, ככה הוא אומר, הם ממש מחכים ורוצים שנעשה להם את התיקון הזה. שהאמת שראיתי את זה, אמרתי שממש חובה לעשות את זה. זה אי אפשר, אסור לנו להימנע מהדבר הזה. אז זה העניין של התיקון לנפטרים שאפשר זה. במשרדים של קריאל תהרוג אפשר לברר את זה. בהי באב, כן. בהי באב, אנחנו נפרסם בדיוק. אפשר גם לבוא להשתתף בזה. אפשר לדבר.